מתחילים בסייעתא דשמיא את חומש תורת כהנים, החומש השלישי. השבת נקרא למפטיר גם פסוקים בפרשת כי תצא, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. והשבת נקראת גם בשם שבת זכור, על שם הפסוקים בהפטרה. נעסוק קצת היום בחומש פרשת ויקרא, ובעזרת השם מיד לאחר מכן נדבר גם על ענייני פורים. זה יהיה הנושא המרכזי שלנו היום. השיעור הבא בעזרת השם יהיה ביום רביעי בלילה, במקום ביום חמישי, ביום רביעי בלילה בשעה 11, וזאת כהכנה גם לפורים וגם פרשת צו, כי אני מתאר לעצמי שבשבוע הבא, ביום חמישי בערב, כולם יהיו במצב של שחרות, ואני לא רוצה לדבר לשיקורים, אז לכן נעשה את השיעור בעזרת השם ביום רביעי ערב פורים. זה שיעור גם לפרשת צו וגם לפורים בעזרת השם יתברך. פרשת השבוע, פרשת ויקרא, או תחילת פרשת חומש תורת כהנים, פותחת הפרשה במילה ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. האות הראשונה, האחרונה במילה ויקרא, היא האות א', ובתורה היא מצוינת כי אות א' זעירה, אות א' קטנה. ישנם בתורה כמה וכמה אותיות רבתי וכמה וכמה אותיות זעירות. הראשונה שבהם, אות רבתי, נקראת בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. האות ב' של בראשית היא האות הראשונה שהיא אות ב' רבתי. לאחר מכן יש לנו אות זעירה במילה ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקותה, פסוקים בפרשת חיי שרה. אחרי זה יש לנו קוף זעירה במילים קצתי בחיי שאמרה רבקה, מופיע שם קוף זעירה. לאחר מכן יש לנו אותיות זעירות נוספות, יש לנו בויקרא אל משה, יש לנו גם פרשת שבוע הבא, פרשת זה, פרשת צו, אומרת התורה, זו תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על מוקדה המם, היא מם זעירה. לעומת זה יש לנו כמה וכמה אותיות רבתי, יש לנו בראשית ברא אותיות רבתי, יש לנו נוצר חסד לאלפים, יש לנו שם נון רבתי, לא תשתחווה לאל אחר, יש ריש רבתי, יש לך בפרשת שמיני, כל הולך על גחון, יש שם וו רבתי, יש שם שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, יש לנו עין גדולה ודלת גדולה, והשליחם אל ארץ אחרת, יש למד גדולה. אולי פעם צריך לתת שיעור שלם על אותיות הזעירות והרבתי שבתורה, מה כל המשמעויות לגבינו. יש גם בפרשת מצורה, והתגלח, יש שם גם ג' רבתי, יש כמה וכמה אותיות רבתי וזעירה. המיוחד שבחומש הזה, שהמילה הראשונה בפרשה והמילה הראשונה בחומש מופיע בה א' זעירה. בדרך כלל א', אז יש בראשית ברא, אז הם מתחילים את התורה. ההתחלה יש שם אות רבתי. אבל ההתחלה של החומש הזה, הפתיחה של החומש הזה באלף זעירה, ודאי מורה איזשהו מסר. והשאלה, מה מונח כאן? אנחנו בעזרת השם לפני קריאת המגילה, גם במגילה יש לנו כמה וכמה אותיות רבתי וכמה וכמה אותיות זעירה. יש לנו דבר ראשון, חור כרפס ותחלת, מופיע שם האות חטא רבתי. אחרי זה יש לנו וו בויזתה, יש לנו וו רבתי. אחרי זה יש לנו ותכתוב אסתר, יש לנו תף רבתי. יש לנו גם כמה אותיות זעירות, דווקא בשמותיו של בני המן, יש לנו פרשנדטה, יש לנו תף זעירה, בפרמשטה יש לנו שין זעירה, ובויזתה יש לנו זין זעירה. זכה אדון ויזתה שיש לו גם וו רבתי וגם זין זעירה. בשם אחד יש לו שני משמעויות, אחת גדולה ואחת קטנה. צריך לדעת מה זכה אדון ויזתה שזכה לכזה כבוד גדול, שיש לו גם וו גדול וגם זין קטנה. ודאי שהדברים צריכים ביור. אנחנו לא עומדים עכשיו לבאר את זה, רק לעמוד על מדוע פותח החומש הזה, חומש ויקרא, באלף זעירה. הראש על התורה שואל למה נאמר אלף זעירה בויקרא, כך שואל הראש. בספר סדר הדורות הוא כותב שהוא ראה פירוש של המגלה עמוקות על המילה ויקרא. ידוע לכולם שהמגלה עמוקות יש לו פירוש שלם
על המילה אברנה, אברנה פרשת ואתחנן, יש לו 252 פירושים על המילה אברנה. נו, חשבנו שזה 252 פירושים, זה בעל משמעות. כותב ספר סדר הדורות, שהוא ראה את ספר שכתב המגלה עמוקות, אותו מחבר של אברנה, על האלף זעירה של ויקרא, ובו אלף פירושים, אלף פירושים על אות א', נו, התאולנו יודעים, על 252 פירושים שלו, על אברנה, מלקקים את האצבעות חודשים, וכאן יש לך א' זעירה, יש אלף פירושים, והאלף פירושים האלה לא נמצאים לפנינו, אנחנו לא נמצאים, אין לנו את זה, היות ואין לנו את זה, אז אני לא יכול לתת לכם משם פירושים, רק מה שכותב הראש על התורה. כותב הראש על התורה, ומפני מה נאמרה האלף הקטנה, למה יש שם אלף קטנה? ויש לומר מתוך אינוותנותו של משה, בגלל הענבה של משה רבינו, שהיה מקטין את עצמו, אמר לפניו, ריבונו של עולם, מה כתבתני בתחילת תורת כהנים? למה כתבת ויקרא אל משה? אם אני מבין נכון, למשה רבינו הוא שאל, למה צריך לכתוב ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד למור? אפשר לכתוב בקיצור, וידבר השם אל משה מאוהל מועד למור. למה צריך לכתוב ויקרא אל משה? למה זה? מה נותן לך ויקרא אל משה? כתוב, וידבר השם, כל אחד יודע שהוא דיבר אליו. למה צריך להיות כתוב ויקרא אל משה? משה רבינו שאל, למה צריך את זה? וידבר השם אל משה, מאוהל מועד למור, למה ויקרא? אז כמובן שזה לשון חיבה, שהקדוש ברוך הוא הזמין אותו להיכנס לתוך אוהל מועד, זה ודאי שזה ככה. ולכן אומרים חז"ל, שאל אותו משה רבינו, למה כתבת את זה בהתחלה? למה ויקרא אל משה? תתחיל ישר, וידבר השם אל משה, מאוהל מועד למור. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה שאני אכתוב? ויקר אל משה. ויקר אל משה זה לשון שדיברתי עם בלעם. בלעם כתוב ויקר. ויקר אלוקים אל בלעם. וזה לשון שאני, לשון של מקרה. במקרה דיברתי איתו, אבל זה ודאי לא הלשון. אמר לפניו, מבקש משה רבינו מהקדוש ברוך הוא, בבקשה ממך, תעשה דבר שיכירו וידעו הדורות שקשה עליי הקריאה הזאת. תעשה בבקשה שכולם ידעו. שקשה עליי מאוד העניין הזה שכתוב ויקרא אל משה. אמר לו, אעשה א' קטנה, שהקטנת את עצמך. אמר לקדוש ברוך הוא, תעשה א' קטנה, וככה כולם ידעו שהקטנת את עצמך, כך מביא הראש על התורה. מאין זה מופיע גם בבעל התורים, בפרשת השבוע אומר בעל התורים, א' דויקרא זעירא, שמשה היה גדול וענב, לא רצה לכתוב אלא ויקר, לשון מקרה, כאילו לא דיבר עמו הקדוש ברוך הוא, אלא בחלום, כדרך שנאמר בבלעם, כאילו לא נראה לו הקדוש ברוך הוא, אלא במקרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תכתוב גם את האלף. ושוב אמר לו משה, מחמת רוב ענווה, שלא יכתבנה אלא קטנה יותר, משאר אלפין שבתורה. והוא כתבה קטנה, כך מביא בעל התורים, הראש קצת יותר מבאר את זה, יש לנו כאן אבא ובן שכותבים דברים נפלאים. בספר שנקרא יערות דבש, הוא שואל שאלה מאוד יפה. יש כמה וכמה פעמים בתורה שכתוב ויקרא אל משה, ולא מצאנו שם א' זעירה. אם משה רבינו ויקרא אל משה, אומר לו, מה קראת לי? אז למה שהוא לא שואל את זה שם? איפה מצאנו? יש פעמיים בפרשת יתרו, ופעם אחת פרשת משפטים, שם כתוב במפורש, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. אז למה שם משה רבינו אמר, למה כתבת ויקרא? תכתוב ויקרא זעירא, למה? אז משמע מכאן שהטענה ויקרא אל משה זה לא דבר שמעורר תהיות, אלא מה? כאן זה תחילת חומש, היות וזה תחילת חומש, אז למה אתה כותב ויקרא? שזה נעשה תוך כדי דיבורים, משה רבינו נמצא למטה, והקדוש ברוך הוא נמצא למעלה על ההר, והקדוש ברוך הוא ויקרא אל משה ואומר לו לעלות אל ההר, אז זה מובן טוב מאוד, הוא קורא לו שיעלה למעלה, אז כתוב ויקרא אל משה. אבל כאן היה זה יכול להיות כתוב, וידבר השם אל משה באופן משה, מאוהל מועד, בלי ויקרא, למה צריך את ויקרא? מה מונח כאן? אומר הספר יערות דבש, דבר מאוד מעניין, אבל צריך לבדוק באמת אם זה בכל המקומות ככה. אומר היערות דבש, תדע לך שלפעמים שכתוב ויקרא, יכול להיות שזה נעשה על ידי מלאך, יכול להיות שמלאך אמר לו לעלות, או מלאך קרא לו, מלאך עושה בדבר השם, אומר ויומר, השם, יכול להיות שהכוונה שמלאך עשה את זה בדבר השם, הוא עשה את זה בשליחות של הקדוש ברוך הוא, אז נאמר ויומר השם. הוא אומר כאן זה בטוח שלא מלאך אמר את זה. אומר למה? אומר פשוט מאוד. כי כתוב וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, אומרים חז"ל בירושלמי, אפילו מלאכים שדמות מלאך להם, דמות אדם להם לא ייכנסו. זאת אומרת באוהל מועד גם למלאכים אסור להיכנס.
ואם כתוב ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד, סימן שמי קרא לו? הקדוש ברוך הוא קרא לו. כאן אין לך שום פירוש אחר. אמר משה רבינו, למה אני צריך את כל הכבוד הזה? למה צריכים לדעת שאתה קראת לי? אז בוא תעשה א' קטנה, שזה יהיה מה שנקרא במקרה, כך אומר היאורו דבש, פירוש נפלא. אז למדנו משהו קטן, מה שנקרא, לאלף זה עירה, אם יש לו אלף פירושים, לאט לאט בעזרת השם, ברבות השנים, אנחנו נראה אולי למצוא עוד כל מיני פירושים, אולי נחזיר, לא יודע איתה מה אלף, אבל אולי עשר יהיה לנו לפחות. בספר שנקרא אוצרות התורה, הוא רוצה לומר שדווקא כאן הדגש על א' זהירה, בגלל שכאן בעצם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לקבל את ההוראות עבור אהרון הכהן. הרי מי הולך לשמש שם? מי שהולך לשמש בתוך המשכן זה אהרון הכהן ובניו, והם עומדים לשמש במשכן. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו את ההוראות שיגיד לאהרון הכהן, זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, כל מה שצריך להגיד לו, כל זה, כל העוזרים נפש, אדם כי יקריב מכם קורבן, מה הוא הולך להגיד? כל ההוראות האלה, משה רבינו עומד להעביר לאהרון הכהן. עבור משה רבינו, זה לכאורה יש כאן איזה פגיעה. למה יש כאן פגיעה? כי למעשה משה רבינו היה אמור להיות כהן, כך אומרים חז"ל. למה? כיוון שמשה רבינו סירב לקדוש ברוך הוא בסנה במשך שבעה ימים, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא תהיה כהן. אז לכאורה כאן משה רבינו מעביר את הכל לאהרון הכהן. אומר הספר אוצרות התורה, כאן רמזה התורה את הנבטנותו של משה רבינו. אף על פי שהכהונה הייתה שייכת לו, משה הקטין את עצמו שלא ניגוע במלוא נימה ממה שמוכח לאהרון הכהן, כדי לתת לו את מה שמיועד לו, ואפילו הכהונה שהייתה שייכת בעבר למשה רבינו, עכשיו מעביר אותה לאהרון הכהן, ואין לו שום דבר, הוא מקטין את עצמו, אומר אני לו שום דבר, ויקרא אל משה, באלף זהירה, כך אומר הספר אוצרות התורה, פירוש נפלא. אחרי שיצאנו ידי חובה של אלף זהירה, של המילה הראשונה בחומש תורת כהנים, היינו רוצים להיכנס לענייני המגילה בסייעתא דשמיא. מגילת אסתר, ידוע לכולם, בנויה על הנס שהראה לעם ישראל בגלות מדי, נגזרה עליהם גזרה נוראה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים בכל מדינות מלכותו, 127 מדינות, ובחסדי השם קיבלנו מצב של ונהפוכו, הכל התהפך, ברוך השם, ומה שציברו אויבי היהודים לעשות לעם ישראל, נהפוכו, עם ישראל עשה להם, עם הפירוט המדויק, כמה מתו ביום הזה, 500 ו-300 ו-75 אלף, כל העמלקים שהצליחו להשמיד אותם בימים האלה, שעם ישראל עשה בדיוק להפך ממה שתכננו המן ואנשיו לעשות לעם ישראל. הפסוק הראשון שאנחנו אומרים בכל, איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימוני. בחז"ל הקדושים במדרש אסתר הבא אומרים חז"ל, איש יהודי היה בשושן הבירה, אומרים חז"ל, מרדכי, איש יהודי, שקול כמשה רבינו. כך אומרים חז"ל באסתר הבא, פרשה ו', עוד ב', איש יהודי, זה הכוונה למרדכי, אבל השם איש תמצא אצל משה רבינו, שנאמר, והאיש משה עניו מכל האדם אשר על פני האדמה. נכון שתמצא כבר אצל נוח, ושאמר נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, תמצא את המילה איש אצל הרבה, הוא לא ראשון ולא אחרון. אבל השם של משה רבינו והאיש משה עניו, זה התואר שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אומרים חז"ל, איש יהודי היה בשושן הבירה, ישנה הגבלה בין משה רבינו לבין מרדכי. כך חז"ל מוצאים במדרש אסתר הבא. כשאתה מוצא את זה, אתה שואל את עצמך, למה חז"ל מחפשים שתהיה איזה דבקות בין משה רבינו לבין מרדכי? וחז"ל לא עוצרים כאן באיש יהודי, חז"ל הולכים הלאה. אומרים חז"ל, כמו משה בדורו, ככה מרדכי בדורו. ככה אומרים חז"ל. מה משה היה עניו? מרדכי היה עניו. מה משה רבינו עמד בפרס לפניו? כמו שכתוב בתהילים, לולא משה בחירו עמד בפרס לפניו, היה הקדוש ברוך הוא משמיד את עם ישראל. כך כתוב בתהילים, כמדומני מזמור חביו. אף מרדכי, כן, דכתיב דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו. מה משה לימד תורה לעם ישראל, דכתיב לראה, לימדתי אתכם חוקים ומשפטים, אף מרדכי, כן, דכתיב דברי שלום ואמת. ואמת הכוונה לתורה, כמו שנאמר, אמת קנה ואל תמכור. אומר הרד"ל, אתה רואה שבסיום המגילה כתוב, ליהודים הייתה אורה, וחז"ל דורשים, מה זה אורה? אורה זו תורה. ועוד נאמר דורש טוב לעמו, ואין טוב אלא תורה, שנאמר כי לקח טוב נתתי לכם. אז חז"ל הקדושים עושים בשלושה משוואות את מרדכי מול משה רבנו. במה? דבר ראשון בענווה,
שני במסירות, הוא עמד במסירות, כמו שמשה רבינו מסר את נפשו, אומר משה, מכן אינה מספרך אשר כתבת, גם מרדכי אותו דבר, מרדכי גם כן דובר שלום לכל זרו, ודואג לכל עם ישראל, וחוץ מזה הוא גם לימד תורה כמו משה רבינו, כמובן לא משה רבינו, כי משה קיבל ישירות מפי הגבורה, אבל בכל אופן אתה מוצא כאן איזשהו חיבור שישנו בין משה רבינו לבין מרדכי. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה חז"ל כל כך חשוב להם להציב על כף המאזניים את משה, את מרדכי מול משה? מה זה כל כך חשוב להם? לא מצאנו ששמים, נכון, מרדכי היה גואלם של ישראל מגלות מדי, אין ספק, אבל יש לך מתתיהו כהן גדול ובניו, יש לך מתתיהו כהן גדול, הוא גם הציל את עם ישראל מהגזרה של היוונים, אז למה אתה לא עושה משוואה בין מתתיהו לבינו? מה מונח כאן? לא חסרים גואלים שעמדו לעם ישראל, אז למה דווקא הדגש שהוא שם דווקא על העניין הזה? אבל זה לא מתחיל כאן, זה מתחיל בגמרא בחולין, אומרת הגמרא בחולין קלמ"ט, אומרת הגמרא, משה מן התורה מניין, שנאמר בשגם הוא בשר, והוא ימיו 120 שנה, בשגם, אומרים לך, זה הגימטריה משה, בשגם גימטריה משה, ראיתי היום אחד הפרשים שאומר שבשגם ראשי תיבות שכינה מדברת בתוך גרונו. הוא אומר בשגם זה לא רק הגימטריה של משה, זה גם ראשי תיבות שכינה מדברת בתוך גרונו, מה שנאמר על משה רבינו. יפה מאוד, משה מן התורה מניין בשגם זה משה, והוא ימיו 120 שנה, משה רבינו חי 120 שנה, הנה יש לך כאן רמז למשה רבינו. מרדכי מן התורה מניין, שנאמר מור דרור, ומתרגמין על מרדכיה. אסתר מן התורה מניין, שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר פניי. המן מן התורה מניין, שאמר המן העץ. יהושע בן נון מן התורה מניין, אין לך. ואנטיוכוס מן התורה מניין, גם אין לך. ונבוכדנצר מן התורה מניין, גם אין לך. ויוחנן כהן גדול, גם אין לך. אז למה אתה מחפש דווקא את הארבע האלה? אתה רואה שמה? שמחפשים ארבעה ששייכים לפורים. לא מחפשים את יוון, ולא מחפשים את בבל. מחפשים את הגלות של מדי. ארבעה מן התורה מניין, כל הארבעה האלה קשורים למה? קשורים לפורים. אז יוצא שלא רק מרדכי נמצא שם, ולא רק אסתר נמצאת שם, ולא רק נחש נמצא שם, נמצא שם גם משה רבינו. משה מן התורה מניין, זה באותו מקבץ. חז"ל לא מחפשים יהושע בן נון מן התורה מניין, גם לא מחפשים את נבוכדנצר מן התורה מניין. מחפשים ארבעה שקשורים לפורים. והשאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה קשור משה רבינו לפורים? איפה הוא נכנס כאן? אתה רואה שכבר הוא נמצא. אז התשובה הפשוטה שעומדת בשכל אנוש ברגע שאתה חושב על זה, פשוט מאוד. חז"ל אומרים שתחילת קבלת התורה על ידי משה רבינו הייתה בכפייה, כפה עליהם הר כגיגית, וסיום קבלת התורה, גמרא מסכת שבת דף פ"ח, אומרת הגמרא, קיימו וקיבלו היהודים עליהם בעזרה, מה שקיבלו שם בכפייה, קיבלו פה באהבה. אז לכן אתה אומר, תחילת קבלת התורה הייתה על ידי משה רבינו, סיומה היה בפורים, קיימו וקיבלו היהודים ואז הרם, זה השמחה הגדולה, ליהודים הייתה אורה, אורה זו תורה, זכינו לריבוי תורה, הוספנו עלינו עוד מצוות בסייעתא דשמיא, גם מקרא מגילה, גם משלוח מנות, גם משתה ושמחה, גם מתנות לאביונים. מעניין שכל הגואלים כאן בפורים, הכל מהם, גם משה רבינו, גם מרדכי, גם מתנות לאביונים, גם משלוח מנות, גם משתה ושמחה, הכל בממים. המפרשים מדנים בזה, מה כל הפורים הזה סובב מסביב לספרה 40. אבל בכל אופן, ודאי צריך להבין מה מונח כאן. יוצא שמשה רבינו התחיל את קבלת התורה, זה הייתה התחלה, וסיומה על ידי מרדכי, אז מצאת כאן חיבור, שהחיבור הוא פשוט מאוד, אם זה אתה רוצה לחבר את זה. בהחלט זה כך, אבל הדברים הרבה יותר עמוקים. למה אני אומר הדברים הרבה יותר עמוקים? כי חז"ל במדרש, באסתר הבא, מספרים מה התרחש מאחורי הקלעים, מה שלא כתוב במגילה. מספרים חז"ל שהמן הרשע בא לחשברוש ואמר לו, בוא, אפשר להשמיד את עם ישראל, אבל צריך לעשות כמה פעולות כדי להכעיס את הקדוש ברוך הוא. במה הקדוש ברוך הוא כועס? הוא אמר, ברגע שעם ישראל חוטאים באריות, הקדוש ברוך הוא מסלק את ההשגחה מהם. שמו שנאמר בתורה, ולא ייראה בך ערוות דבר, ושב מאחריך. אם יש אריות, הקדוש ברוך הוא מסלק את השכינה. לכן הוא אמר לו, מה הדרך? תעשה משתה, הלשון של חז"ל. אמר המן, אלוקיהם של אלו, שונא זימה. עמד להם פריצות בתוכו, וגזור עליהם שיבואו כולם ויאכלו וישתו. כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז עליהם ואמר להם, אל תלכו לאכול בסעודתו של אחשוורוש, שלא הזמין אתכם, אלא למה? כדי ללמד עליכם קטגוריה לפני המקום, כדי שיהיה פתחון פה עם מידת הדין לקטרג עליכם לפני הקדוש ברוך הוא.
אומר המדרש, ולא שמעו לדברי מרדכי, לא שמעו לדברים שמרדכי אמר, והלכו כולם לבית המשתה. כמה זה כולם? אמר רבי ישמעאל, 18,500 איש הלכו למשתה, אכלו ושתו ונשתקרו ונתקלקלו, נפלו במלכות הזאת שהמן עשה, כולם חטו שמה בחטאים הנוראים. מיד עמד השטן והלשין עליהם לפני הקדוש ברוך הוא, ובאותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא, אשביטה מאנוס לחם. זהו, תביא לי בקשה מכתב, תביא לי בקשה ואני אחתום שאני משמיד אותם. מיד אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, אבא לי מגילה ואכתוב עליה, ואני אכתוב כליה על עם ישראל. באותה שעה רץ אליהו נביא זכור לטוב בבהלה אצל אבות העולם ואצל משה בן אמרם, ואמר להם, אבות העולם, עד מתי אתם רדומים בשינה? עם שלכם עומד להיות מושמד, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ואתם לא עושים שום דבר? והיא אתם משגיחים על השרה שבניכם שרויים בה? אמרו לו אברהם, יצחק ויעקב, מפני מה? מה קרה? מה פתאום גזרת כליה? מה קרה? אמר להם, מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. אמרו לו אברהם, יצחק ויעקב, אם עברו על דבר זה של הקדוש ברוך הוא, אז מה אתה רוצה? נחתמה גזרתם, מה אנחנו יכולים לעשות? אם עברו על הציווי של הקדוש ברוך הוא וחטאו בעריות, אז מה אתה רוצה? מה התביעה שיש לך? אין מה לעשות, מגיע להם עונש. חזר אליהו למוישה רבינו, אמר לו, משה, מה תענה לצרה הזאת? מה אתה עושה כדי לבטל את הגזרה? אמר לו משה, כלום יש כשר באותו הדור. תגיד למטה, יש מישהו צדיק? אמר לו, כן. אמר לו, מי זה? אמר לו, מרדכי. אמר לו, לך ועודיו כדי שיעמודו בתפילה משם ואני מכאן, ונבקש רחמים עליהם לפני הקדוש ברוך הוא ונבטל הגזרה. אומר לו משה רבנו, יש שם צדיק למטה? בבקשה, שיתפלל למטה ואני אתפלל למעלה ונבטל את הגזרה. אמר לו אליהו, רואה נאמן, כבר נחתמה גזרת כליה על ישראל, זה לא פוטנציאל, זה כבר חתום, הקדוש ברוך הוא כבר חתם על גזרת כליה. אמר לו משה, בבקשה תבדוק האם זה חתום בטית או זה חתום בדם. אם זה חתום בדם אין מה לעשות, אין מה לעשות, זה כבר עבוד, אבל אם זה חתום בטית אפשר לבטל. אמר לו, בבקשה, בדקתי, חתומה בטית. אמר לו, אם כך רד למטה, תגיד בבקשה למרדכי שיתפלל למטה ואני מלמעלה ונבטל את הגזרה. למדנו מכאן מדברי חז"ל הקדושים הללו, שבעצם משה רבנו ביחד עם מרדכי הם מבטלי הגזרה. זה לא סתם שמרדכי, חז"ל שואלים, משה מן התורה מניין? בגלל סיום של התורה, שם היה התחלה והסיום. כל הגזרה הזאת של להשמיד, להרוג ולאבד, לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו כמו שהיה בחטא העגל, גם כאן זה לא היה עובד, עם ישראל לא היה עובר את זה, מרדכי לבד לא היה עוזר. אליהו הנביא רץ לאבות העולם, אף אחד מאבות העולם לא רצה לעזור, היחידי שעמד זה משה רבינו. אז כשאתה מחפש את משה רבינו, משה מן התורה מניין לגבי הנס של פורים, אז זה לא סתם משה מן התורה מניין. משה מן התורה מניין פירוש הדבר שמשה רבינו הוא חלק בלתי נפרד מהנס של פורים. זה התפילה שלו, משה רבינו. אז חז"ל הקדושים אומרים שמרדכי שקול כמשה רבינו, אתה שואל למה? כיוון שיש חיבור בין משה רבינו לבינו. ראיתי דבר מאוד יפה, מופיע בשם הגרו, ידוע לכולם. הגאון מווילנה כותב שהתרומה הזאת של מחצית השקל, אומר הגאון מווילנה, מתחילה, מחצית מתחיל במם ומסתיים בתף. מם ותף זה אותיות של מת, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל. מת. אחרי האותיות האלה מגיע חטא ויוד. חטא האות השנייה ואות יוד היא אחת לפני התף, אז זה חי. ובאמצע יש צדיק, עוד צדיק. אמר הגאון מווילנה, ברגע שאדם נותן צדקה, הוא מקרב את החי ומרחיק את המת. הוא סבר, זה מה שנאמר, צדקה תציל ממוות. למה? כי יש לך מחצית, הצדיק זה הסימן לצדקה. צמוד לצדקה, מה יש? אותיות של חטא ויוד, אז זה חי. ובצדדים יש מת, אז זה מרחיק את המת ומקרב את החי. כך מופיע בשם הגאון מווילנה, פירוש יפה. על הפירוש הזה, אומר הספר שמן ראש, דבר מעניין מאוד. אומר, תדע לך שיש כאלה מפרשים, למה? כתוב בחז"ל, בגמרא, במסכת מגילה, אמר רבי שלקיש, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, הקדימו שקליכם לשקולו, תקדימו את השקלים שלכם לפני השקלים של המן. מה הקשר? מה מונח בזה? אז אומר פשוט מאוד, היות ומה שהוא רצה לשקול למה? להשמיד את עם ישראל. אומר הספר שמן ראש, דבר יפה מאוד, כמה אנשים הלכו למשתה? 18,000, כמה זה 18,000? זה חי.
אז חי זה 18,000, זה המספר הזה. אז הוא אומר, אז מה צמוד לאות צדיק? חי. אלא 18,000 שהיו מה? שנגזר עליהם עונש מוות, בגללם נגזר עונש מוות. אז הוא אומר, החי אלפים הביאו את המת, את המם שנמצא בצד אחד והטף שנמצא בצד השני. אז מה בכל אופן הציל אותם? אמר יש לקיש, הקדימו שקלכם לשקליו, תביאו אתם את הצדיק של הצדקה, זה יקדים את ההצלה מאותם חי אלף אנשים שהלכו למשתה והביאו מוות על עם ישראל. כך מביא הספר שמן ראש בדרך הרמז. טוב, רבותיי, מצאנו שמשה רבינו התפלל לקדוש ברוך הוא. משה רבינו התפלל לקדוש ברוך הוא, ומופיע בכמה וכמה מפרשים שהתפילה הזאת לא התחילה עכשיו. בפרשת בשלח, כאשר משה רבינו נלחם פעם ראשונה באמלק, כמו שכתוב שם, ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים, מה שנקרא בעזרת השם ביום הפורים בבוקר, כתוב שמשה רבינו אמר, ויומר, ויומר אומר רש"י, משה רבינו אמר, כי יד על כסיה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אומר, מה זה ויומר? משה רבינו אמר, כי יד על כסיה, אומר שם רש"י בשם חז"ל, שאין שמו של הקדוש ברוך הוא שלם ואין כיסאו שלם עד שלא ימחה זכרו של עמלק מן העולם. לכן כתוב כס ולא כיסא, ולכן כתוב יה ולא הוויה. זה מה שכתוב, אין שמו שלם ואין כיסאו שלם. אומרים המפרשים דבר יפה מאוד, כי יד על כסיה. כמה זה יד? 14. זה היום היודלת של חודש אדר. ויה זה ה-15. זאת אומרת, כי יד על כסיה, גם ביד וגם יה, מלחמה להשם בעמלק. משה רבינו התפלל על מה? שברגע שמרדכי ייתה למלחמה כנגד העמלקים שרצו להשמיד את עם ישראל, המלחמה הזאת תהיה גם ביהוד וגם בתתוו. משה רבינו התפלל כי יד על כסיה, מלחמה להשם בעמלק, ביום יהוד וביום תתוו, כשמשה רבינו יעשה, כשמרדכי היהודי יעשה את המלחמה, ריבונו של עולם תעזור לו. לכן ביום הראשון 300 ו-500, ואחרי זה 75,000, כמו שכתוב במגילה. בזכות מה? בזכות התפילה של מוישה רבינו במלחמת עמלק. כי יד, ריבונו של עולם, תעזור לעם ישראל ביד אדר, מתי שהם יצאו למלחמה. על כסיה ביום תתוו, זה גימטריה יה 15, תעזור להם במלחמה הזאת. על פי זה נוכל להבין, היות ומרדכי היה בראש המלחמה הזאת, והוא ארגן את המלחמה הזאת כנגד העמלקים, לכן קוראים לו יהודי. מה זה יהודי? יהודי יש י' וד' זה 14, וי' ה' ביחד זה 15. איש יהודי היה בשושן הבירה, שבזכותו הייתה מלחמה גם בי' ד' וגם בתתוו. אז זה מה שנאמר, איש יהודי, י' ד' וי' ה', זה מה שנאמר, איש יהודי היה בשושן הבירה. עד כאן הדברים. אם ככה רבותיי, למדנו כאן מכנה משותף. משה רבינו כבר מתפלל על זה בפרשת בשלח, ומרדכי יהודי מבצע את זה. אומרים המפרשים דבר נפלא, שהקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את עם ישראל בחטא העגל, ומשה רבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא, ויחל משה את פני השם אלוקיו. מה אומר לקדוש ברוך הוא? ואתה הניחה לי, ואיחר אפי בהם ואכלם, ואעשה אותך לגוי גדול. אומר מפרשים, הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד, להרוג ולאבד. הרי ישנה הבטחה שעם ישראל אף פעם לא יתקלה, אז מה הגזרה הזאת להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? אז איך מתחיל עם ישראל מחדש? אומרים המפרשים, אתה יודע ממה מתחיל עם ישראל מחדש? ממרדכי היהודי. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, מה? הניחה לי מה ואיחר אפי בהם ואז מה? ואעשה אותך לגוי גדול. מרגע שאני אשמיד את כולם, ממך אני מתחיל. כמו שמאברהם אבינו התחלתי את עם ישראל, אני אתחיל ממשה רבינו. ואז ארד ממני ואשמידם, ואעשה אותך, אני אעשה אותך לגוי גדול. אתה ממשה רבינו יתחיל גוי גדול. אותו דבר רצה הקדוש ברוך הוא מה? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אז מי נשאר? מרדכי היהודי. למה מרדכי היהודי? כי מרדכי הוא כמו משה רבינו. אם כמו שהקדוש ברוך הוא רצה להתחיל את העולם מחדש, משה רבינו רצה להתחיל אותו ממרדכי. אם ככה נוכל להבין מה המשוואה הזאת שיש לנו בין משה רבינו לבין מרדכי, מצאנו כאן מכנה משותף. על פי זה ראיתי שאחד רוצה לומר פירוש מאוד יפה, הוא אומר, לכן ברגע שנפל המזל, נפל המזל על זין, על י' ג' בחודש אדר, שמח המן שמחה גדולה. מה השמחה הגדולה? הוא אמר, בחודש הזה מת משה רבינו. אם מת משה רבינו, סימן שמה? סימן שהמזל של עם ישראל לא טוב. הוא לא ידע שמה? שנולד משה רבינו. אז ראיתי פעם אחד הפרשים על המגילה, לא זוכר מי אומר את זה, אומר פירוש יפה. הוא אומר, המן שמח שמחה גדולה, למה? כי הוא ידע שמרדכי הוא בא מקום משה רבינו. אם המזל של משה רבינו נגמר בזין באדר,
בזמן שהוא נפטר, אז גם המזל של מרדכי נגמר. למה? כי כל מהכוח שיש למשה רבינו, מכל מהכוח של מרדכי, בא ממשה רבינו. לכן הוא שמח. אבל לא ידע שמה, שברגע שמת משה רבינו, באותו זמן כבר נולד מרדכי. מרדכי זה מה שנקרא המשך של משה רבינו. זה הכוח שלו. כמו שכתוב במפרשים, התפסות עד מוישה בכל דרה בדרה. אז זה הכוח של מוישה רבינו. עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין הזה. בא הספר יפה ענף על המדרש. ושואל הספר יפה ענף שאלה מאוד יפה. תשימו לב שחזל הקדושים מצאו שלושה דברים שבהם יש דמיון בין מרדכי לבין משה רבינו. היו שלושה דברים. מה? ענף כמשה רבינו, זה דבר אחד. שתיים, הוא דאג לעם ישראל כמו משה רבינו, שנאמר אצל משה רבינו לעולה משה בחירו עמד בפרץ לפניו, גם מרדכי דאג לעם ישראל, שנאמר דובר דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו, וחוץ מזה שהוא לימד תורה כמו משה רבינו, שנאמר דובר שלום דורש טוב ואין טוב אלא תורה כמו שומר הרד"ל, ליהודים הייתה אורה זו תורה. שואל הספר יפה ענף, למה דווקא אלה שלושה דברים? ענווה, המסירות של משה רבינו, והדבר השלישי מה? תורה. למה בשלושה דברים אלה? הוא אומר פירוש מדהים. אומר הספר יפה ענף, אנשים ריננו על מרדכי, שהוא בעצם לא כזה ענוותן. למה? כי מרדכי לא יכרה ולא ישתחווה. למה אתה לא משתחווה? מה קרה? כולם משתחווים. מה קרה? למה אתה יוצא החוצה? למה אתה יוצא מן הכלל? תכף אנחנו נראה למה. אבל בכל אופן, הסיבה שמרדכי רבינו היה חריג, שמרדכי היה חריג מכולם. אמרו כולם, תשמע, אם הוא היה מה שנקרא שווה בין שווים מכולם, גם הוא היה משתחווה כמו כולם. למה הוא חריג? אז בזה הסתכלו עליו כאילו מה שנקרא חסר לו במידת הענווה. והיות והיה הווה מינה שאולי חסר לו במידת הענווה, לכן באים חז"ל ואומרים לא, נאמר איש יהודי היה בשושן הבירה, ונאמר ואיש משה ענב, ללמדך שכמו שמשה רבינו היה ענב, גם מרדכי היה ענב. למה הוא לא השתחווה? כי הוא לא רצה להשתחוות לעבודה זרה שהיה על המן, על הבגדים, כמו שכתוב בגמרא במסכת מגילה, כמו שכתוב במדרשים, כמו שכתוב בתוספות מסכת סנהדרין, מסכת שבת, כמו שכולם מבינים. לכן לא רצה להשתחוות, זה לא קשור לעניין הזה של אין ענבה. שמא תאמר, הוא לא דאג לעם ישראל. כי אם הוא היה דואג לעם ישראל, אז מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להשתחוות. כי מה כולם אמרו לו? אתה מסבך אותנו. בגללך הוא עושה לנו צרות, הכל בגללך. ולכן מה? היות והכל בגללך, זה הגזרה שיכולה להיות. אתה ממית עלינו אסון, כמו שאמרו לו. אומרים חז"ל, שום דבר. ומה תאמר, אומר ענף, אולי אתה רואה שמה? שאסתר נלקחה לבית אחשוורוש. אם באמת היית דואג לאסתר, מה היית צריך לעשות? ברגע שמחפשים למלך אישה חדשה, היית צריך לקחת את אסתר המלכה ולברוח להתחבא באוקראינה. לא לדעת משום דבר. לברוח ולא להיות כאן. להיעלם מן המפה. מה אתה נשאר שם? ואז אומרים לו שיש, מחפשים. אתה שומע שמחפשים, ויברח. מה אתה מחפש שם בכלל? שמה תאמר הוא הפקיר את אסתר המלכה? אומר המדרש, לא, מה פתאום? מרדכי דורש טוב לעמו. כל מה שהוא עשה זה רק טוב, וכל מה שהוא עשה זה רק לתועלת עם ישראל. ואל תחשוד שהיה בו איזושהי כוונה, הכל הוא עשה לשם שמיים, בלי שום מחשבה זרה. זה דבר נוסף. שמא תאמר, אולי הוא לא לימד כמו משה רבינו. שהרי כתוב בסוף המגילה, ורצוי לרוב אחיו, אומרים חז"ל, שחלק מהסנהדרין פרשו ממנו, כי הוא הלך קצת לנושא של עסקנות, ודאג לעם ישראל, אז הוא כבר לא היה באותו רמה. הוא חזר, לא, מה פתאום? הוא לימד תורה בדיוק כמו משה רבינו ודורש טוב לעמו ואין טוב אל התורה. כך אומר היפה ענף, לכן דווקא שלושת הדברים האלה, כיוון שבשלושה הדברים האלה התחילו אנשים לרנן כל מיני דברים, לכן דווקא זה נאמר. ודאי שכל אחד שואל את עצמו, שאלה מאוד פשוטה, למה באמת הלך מרדכי והתגרה באמן? למה הוא עשה את זה? למה מרדכי הלך והתגרה באמן? הוא בא ואומר, הוא מרדכי לא יכרה ולא ישתחווה. אומרים חז"ל שהוא לא רצה להשתחוות לו כי המן היה לו צלמים, היה לו צלמים על הבגדים שלו, היה לו ציורים של עבודה זרה, ולכן הוא לא רצה להשתחוות. והיות והוא עשה את עצמו עם הצלמים האלה, הוא עשה את עצמו כעבודה זרה, אז הוא אמר אני לא משתחווה לו. כך מופיע גם בפרקי דרב לזר בפרק נון, ומה עשה המן? עשה לו צלם מרוקם על בגדיו, וכל מי שהיה משתחווה להמן היה משתחווה לתועבה שעשה לו. וראה מרדכי ולא קיבל עליו להיות קורא המשתחווה לשיקוצו, שנאמר ומרדכי לא יכרה ולא ישתחווה. בחז"ל באסתר הבא, בפרק ז', אומרים חז"ל, אומרו כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מצודה פרסו לי עובדי כוכבים, יש לי מלכודת. למה? הם רוצים להפילני, ואומרים לי לעבוד עבודה שרה, להשתחוות לאמן,
זה לא עניין שיש בעיה, אין בעיה להשתחוות לבן אדם. אברהם אבינו כתוב שהשתחווה למי? לבני חת. יש בעיה להשתחוות לבני אדם? הנה בנט משתחווה למחמוד אבס. אין בעיה להשתחוות. השתחוות אין. מה הבעיה? הבעיה שמשתחווים לעבודה זרה, שם הבעיה. משתחוות לעבודה זרה, כאן נמצאת הבעיה. אמר מרדכי, אני לא משתחווה לעבודה זרה. אמרו עם ישראל, ריבונו שלמה, אנחנו במלכודת. מה מלכודת? מצד אחד מה? מצד אחד, אם אנחנו לא משתחווים, אמן יהרוג אותנו. אם אנחנו משתחווים, אנחנו מצווים לא להשתחוות. אז מה אנחנו עושים? רבותיי, נשאלת השאלה. עם ישראל השתחווה. היחיד שלא השתחווה, מי זה היה? מרדכי. למה עם ישראל השתחווה? ולמה מרדכי לא השתחווה? ממה נפשך? אם אסור להשתחוות, אז אף אחד אסור. אם מותר להשתחוות, אז למה מרדכי לא משתחווה? מה מונח כאן? זאת שאלה קשה מאוד, והשאלה הזאת נמצאת בתוספות במסכת סנהדרין בדף סמך א'. שם מביאה הגמרא, אני רק לא הולך עכשיו להיכנס, זה גם סוגי בשבת, זה סוגי גם בבן סורר ומוירה, אני לא הולך להיכנס עכשיו לסוגיות הלכתיות. יש מחלוקת, העובד העבודה זרה, מאהבה ומאירה. אומר, מה זה מאהבה אירה? מאהבת אדם או מאירת אדם. בו בגלל שהוא מפחד ממישהו, עובד, לא שהוא מאמין בזה. הוא לא מאמין בזה, הוא לא מאמין שום דבר. הוא רואה שם איזה עץ ואבן, הוא משתחווה לזה. מה יש בעץ ואבן? רבותיי, היה מקומות שהעבודה זרה היה זבוב. אתם יודעים, בעקרון, היה עבודה זרה שקראו לזבוב. נו, אתה יכול להשתחוות לזבוב? אתה עושה לו, הוא איננו, מה? איזה עבודה זרה? מה יש לזבוב הזה? מה החגיגה הגדולה? מה יש עבודה זרה? יש אנשים עובדים לשמש, לירח, כמו שכותב הרמב״ם, שדור אנוש טעו וחשבו שצריך לתת כבוד למשרתי הבורא. מה זה השתחוות? למה? אומר, הוא לא מאמין בעבודה הזרה הזאת, אלא מה? הוא מכבד את ההוא, או שהוא מפחד ממנו, ולכן הוא עושה את זה. מה הלכה בזה? אומרת הגמרא, העובד עבודה זרה, מאהבה ומאירה, אביי אמר חייב, רב אמר פטור. אומר רש"י במקום, מאהבה ומאירה, מאהבת אדם או מאירת אדם. או שהוא אוהב בן אדם, או שהוא מפחד ממנו. ולא חשבה בליבו לאלוהה. הוא לא חושב לרגע שזה עבודה זרה. ומה? חייב. אומר רבא, מה חייב? אביי אמר חייב במזיד ובהתראה במיטה. אם זה היה במזיד והיה בהתראה, בחייב במיטה. ובשוגג חייב חטאת. אומרת הגמרא, רבא אמר פטור, בין במזיד בין בשוגג. למה? דלאו כלום, הוא אומר. למה דלאו כלום? כיוון שזה שום דבר לו, לא השתחווה. לעניין הזה כי הוא מאמין בזה. סתם הוא השתחווה, בגלל מה? בגלל שהוא פחד מההוא, אז זה לא בגלל שהוא מאמין בו, הוא לא אוהב אותו או משהו. סתם השתחווה לו. רבותיי, אני שואל את השאלה, אז על מה נאמר יהרג ובל יעבור? אם מכריחים אותך להשתחוות, ואתה לא עושה את זה, אלא רק בגלל שמכריחים אותך, על זה נאמר יהרג ובל יעבור. אז מה הוא אומר? מה אומר כאן רובה שאדם שעושה את זה פטור? אומר תוספות במקום, ודאי שאסור, אף אחד לא אומר שמותר. השאלה אם הכריחו אותך, הכריחו אותך, ואתה השתחוות, האם אתה חייב או לא, אני לא מאמין בו, אבל הכריחו אותך, באו עם אקדח והשתחוות עכשיו. עברת עליו של אסור להשתחוות, השתחוות, אתה חייב או לא? אם אתה מאמין בעבודה הזרה הזאת, ואתה חושב שיש לה כוח, אתה ודאי חייב. אבל אם אתה לא מאמין בעבודה הזרה הזאת, זה שום דבר לא. והשתחוות רק בגלל פחד, אומר לך רובה, הוא פטור. בא תוספות שם במקום, ואומר, צריך לדעת, זה לא בדיוק ככה. אומר תוספות במקום, מה שאמר רובה פטור, למה הכוונה? לעבודה זרה שלא משמשת כעבודה זרה. לא בעבודה זרה שמשמשת כעבודה זרה. אם מישהו חושב שמש וירח זה עבודה זרה, ועשה לו צורה של שמש והוא משתחווה, וזה עבודה זרה, ושמים את זה בבית התפלה שלהם, ומשתחווים לזה, זה ודאי אסור. מי שעושה את זה, כתחילה יהרג ובל יעבור. אז מה המחלוקת? המחלוקת בדבר שהוא לא עבודה זרה. כגון מה? כגון התמונות שהיו להמן על החולצה שלו. אף אחד לא עובד את התמונות האלה. זה נמצא על בן אדם, זה נייד, זה לא עבודה זרה. אלא מה? המן לבש את זה עליו, ולבש את זה עליו כדי להחתיא את עם ישראל. השאלה אם דבר כזה חייב או פטור, זה מה שתוספות מביא ראיה. אצל אנדרטה של מלך, עושים אנדרטה של מלך, זה לא עבודה זרה. אוכל להשתחוות את האנדרטה של מלך. אז אנדרטה של מלך שלא זזה ועומדת במקום, עוד יש את המהות מעין עבודה זרה. אבל אמן זה לא עבודה זרה, מה זה אמן? אמן הולך, מתנייד ממקום למקום, יש לו פרצופים, מישהו משתחווה לו לעבודה זרה שלו? משתחווים לו כי מפחדים, כי המלך אמר להשתחוות לו. ממילא אסור להשתחוות, אבל עם ישראל השתחווה, כי על זה בדיוק רובה אומר, פטור, למה? כי הוא לא עובד אותה. הוא לא עובד אותה, וזה לא עבודה זרה שלו, והאמן עצמו זה לא עבודה זרה, רק הוא צייר על עצמו סלמים. מרדכי עשה מה שכתוב בהלכה, יהרג ובל יעבור, אמר, אני לא משתחווה, לא משתחווה. בא יערות דבש,
ואומר פירוש נפלא במגילה. אומר היערות ועד בספרו ישועה גדולה על מגילת אסתר. במגילת אסתר בפרק ג' כתוב, והיא כאומרם אליו יום ויום, יום ויום, ולא שמע עליהם, ולא שמע עליהם, והגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. יפה, אמרו להמן, שמע, הבחור ההוא מרדכי, הוא לא משתחווה. למה? תדע לך, הוא יהודי, הוא לא משתחווה. מה כתוב אחרי זה? והיה הרמן, כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חימה. שואל הספר יערות דבש, לא הבנתי, מה, הוא לא רואה שמרדכי לא משתחווה לו? אמרו לו, תראה, הוא לא משתחווה. מה חשבת, שהוא עיוור? הוא יודע שהוא לא משתחווה. מה צריכים להגיד לו? הגידו לו כי הוא יהודי. מה חשבת, שהוא מה? שהוא פלסטיני? מה חשבת? מה זה הגידו לו כי הוא יהודי? חוץ מזה, ויער המן, כי אין מרדכי קורא משתחווה לו, וימלא המן חימה. הוא ראה כל יום שהוא לא משתחווה לו. מה קרה עכשיו? אומר יערות דבש, אנשים באו למרדכי, ואמרו למרדכי, תגיד, למה אתה לא משתחווה? אמר להם, מה אני משתחווה? למי אני משתחווה? לעבודה זרה אני משתחווה? מה קרה לכם? אתם, אני משתחווה לצלם? מה פתאום? מופיע בחזל, מופיע בחזל כמה גרסאות, מעניין מאוד. כתוב בחזל, אני אקריא לכם מדרש רבה. אמר להם מרדכי, משה רבינו הסיר לנו בתורה, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, ורשע זה עושה את עצמו עבודת כוכבים, וישעיה הנביא, זירנו, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשבו? אומר, מה, אני אשתחווה? לא. בתרגום שני כתוב, אמר מרדכי, יש לך בן אדם אשר הוא מתגאה ומתגדל, הוא ילוד אישה, וימם מעטים, בהיוולדו בחייה גדילה, ובגדולו צרה והנחה, כל ימיו מלא חמה, וסופו לאפר ישוב. ואני אשתחווה לפניו. אני אשתחווה לפני הדבר הזה, מה קרה לכם? אינני משתחווה אלא אלוקים הגדול, חי וקיים, אשר הוא יחיד בשמיים, ואשר אש אוכלת אש, ומלאכיו אש לוהט, והוא תולה הארץ בזרועו, ומותח הרקיע בגבורתו, בחפצו יחשיך השמש, מרצונו מאיר החושך, בחוכמתו עשה הים, ויגבלהו בחול, ובגערתו עשה טעם עם מלח, וציווה הרוח לגליו, רשימה שלמה שמביא מרדכי. לזה אני משתחווה, מה השתחווה לאמן הזה? מה קרה לכם? לא משתחווה לשום דבר. אומר הספר יערות דבש, באו אנשים לאמן, אמרו לו, שמע, אתה סתם מתעצבן. אין לו שום דבר נגדך. אתה אמן, אין לו שום דבר. מה קרה? בכל דור יש לנו את האמן. יש אמן ויש ליברמן, יש גם כזה שר אוצר, ליברמן. יש דבר כזה, בכל דור יש לנו את האמן שלו. הכל בסדר גמור, מה קרה? הוא לא אין לו שום דבר נגדך באופן אישי. אלא מה? אתה לובש עבודה זרה. תוריד את העבודה זרה, נגמור עם זה, תוריד את העבודה זרה. כך אומר, שום בעיה. אני אוריד את העבודה זרה. אמרו לו, אתה יודע למה לא משתחווה? כי הגידו לו, כי הוא יהודי, בתורה כתוב לא להשתחוות. לא רק בתורה, התורה כתוב לא להשתחוות, לא רק ליהודי, גם לגוי אסור להשתחוות. אמרו לו, תשמע, הוא לא משתחווה, תוריד את זה. אמר, אתם יודעים מה? אין שום בעיה. אני הולך עכשיו לבגיר, אני קונה חולצה 150 שקל לבן עם עניבה. חלאס, אני מוריד את השלמים. בוא נראה אם אתם צודקים. הלך המן, קנה חולצה לבנה עם עניבה, סידר אותה יפה, עכשיו הוא אומר ליד מרדכי, אומר לו, נה, הנה, אני בלי שלמים. עכשיו תשתחווה. אומר לו, לא. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה, לא, אומר, עכשיו אני קורא בלי עבודה זרה. עכשיו זה רק אני המן. אמרו לי בשמך, שמתי אני מוריד את העבודה זרה, אתה משתחווה? הנה אין עבודה זרה, תשחווה. אומר למרדכי, אני לא משתחווה. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה, לא, גם אליי לא, וימלא המן חמה. כאן הוא נכנס, אומר, מה? אני כבר הורדתי את זה, הלכתי, קניתי חולצה סתם. כאן אתה תשלם את המחיר. עכשיו הוא יתמלא חמה. הורדתי את החולצה, הלכתי כדי לקנות חולצה בשבילך, ועכשיו אתה עושה את זה. וימלא המן חמה. עד כאן הדברים שלו. רבותיי, אני שואל את השאלה, אז למה לא השתחווה? עכשיו כבר אין כלום. למה לא השתחווה? שואל הירות דבש. אומר הירות דבש פשוט מאוד, אתה יודע למה השתחווה? אמר המן, אמר מרדכי, אף אחד לא יודע שהוא הוריד את הצלמים. כולם יודעים, הוא הולך כל היום חולצות עם צלמים. אז נכון, שם הוא הולך חולצות עם צלמים, עם חולצה של ציורים, צבעונית, עכשיו הוא הולך עם לבן. אבל אף אחד לא יודע שהלבן הזה אין עליו ציורים. מה כולם אומרים? כמו שהיה ציורים, גם עכשיו יש ציורים. מה השתנה? כל הזמן יש ציורים. ופתאום רואים אותי קורא ומשתחווה לפניו, מה יהיה הכותרת מחר בתקשורת? מרדכי נכנע. אמש קרא מרדכי ברך לפני המן. מה? תגיד לו, לא! אבל זה היה חולצה בלי, זה היה חולצה בלי ציורים, זה חולצה חדשה מלייבוביץ', זה משהו חדש, זה משהו אחר לגמרי. אין הסברים, אומר, אף אחד לא ידע שום דבר. מה יגידו? הוא השתחווה בפני עבודה זרה.
אומר מודחי, זה חילול השם. אני עם חילול השם לא משתחווה, גם אם הוא לא ילבש שום דבר, אני לא משתחווה לו. יפה מאוד, עד כאן הדברים. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. אומר הירח ודבש, היה מודחי יכל להשתחוות, לא אלא מה, הוא פחד מחילול השם. יובו פחד מחילול השם, שמה, שאנשים יגידו שהוא השתחווה לאמן עם הצלמים, לכן הוא אמר, אני לא משתחווה. ולכן הדגש כה, וירא המן, כי אין מרדכי קורא משתחווה, לא. הכוונה, גם אם הוא בלי צלמים, הוא לא משתחווה. ואימא עליה המן חמה. באים חזל, גם ברבא, גם ילקו שימוני, ואומרים סיבה אחרת. אמר להם מרדכי, גם אם אין לו כלום, אין לו שום צלמים, אני לא משתחווה. למה לא? אני נכד של בנימין. בנימין לא השתחווה. בפרשת וישלח אומרת התורה שניגשו השפחות והשתחווינה, ואחרי זה לאה וילדיה השתחוו, ואחרי זה בא יוסף ורחל והשתחוו. זה הכל. בנימין לא השתחווה. אני לא הייתי שם. בנימין לא השתחווה, עוד לא נולד. הוא לא השתחווה, אני לא משתחווה. אומר המדרש אסתר הבא, פרשה זין, ולא עוד אמר להם מרדכי, אני דגל של הקדוש ברוך הוא. וכל השבטים נולדו בחוץ לארץ, וזקני נולד בארץ ישראל, המעמד שלי אחרת. אמרו לי, ונאמר לאמן את דבריך, בואו נגיד לו את זה. מיד ויגידו לאמן, אמר להם אמן, אמרו לי, תגידו לו בבקשה, זקנו השתחווה לזקני. תגידו לו בבקשה, הסבא שלו, יעקב אבינו, השתחווה לסבא שלי עשיו. למה הוא מתנגד? שנאמר ותיגשנה השפחות, ואחר כך ניגש יוסף ורחל והשתחוו. אמר להם מרדכי, ראיתם כולם השתחוו. מי לא השתחווה? בנימין לא השתחווה. למה? כי עדיין לא נולד בנימין. אם הוא לא נולד, לכן הוא לא השתחווה. עד כאן הדברים. אמר, אני לא משתחווה, אני צאצא של בנימין ולא משתחווה. רבותיי, אני רוצה לומר לכם רעיון נפלא ביותר. הרעיון הזה מצאתי בספר שנקרא שמן המור. שמן המור הוא ספר שחיבר רבי אהרון אבייב. מודפס בסלוניקי לפני 430 שנה, בשינון ור. כותב הספר הזה שמן המור. תשים לב לתופעה מעניינת מאוד. מצאנו שניים שעמדו בגבורה בניסיונות אילאיים. הראשון שבהם הוא יוסף הצדיק, בניסיון של אשת פוטיפר. אין לנו מושג את הניסיון הקשה שעמד שם יוסף, כמו שאמרה אותה מתורנה, אמרה איך יכול להיות שהוא עמד בניסיון כזה, בחור בן 17, במקום, בלי משפחה, בלי שום דבר, עובר כאלה ניסיונות ועומד בגבורה, אחד, ושתיים הוא אומר, הניסיון של מרדכי, כולם משתחווים, והוא עומד ולא קם ולא זע ממנו, אומרים חזל, לא קם ולא זע, אפילו לא, יש אחד שזע, ככה מה שנקרא, או אפילו לא זע, לא לצד אחד ולא צד, לא, נשאר כמו פוקר, עומד, לא זע, לא ימינה, לא שמאלה. מאיפה הניסיון הזה? מאיפה הוא עמד בגבורה? כולם משתחווים! 18,000 הולכים המשתב, והוא נשאר איתן, לא משתחווה. מאיפה הכוח הזה? אומר הספר שמן המור, הכל מרחל אמנו. רחל אמנו נתנה להם את הכוחות. היא האמא, היעקב אבינו אבא של כולם. אבל היכולת הזאת, לעמוד בניסיון של יוסף, שם עם אשת פוטיפר, ולעמוד בניסיון של מרדכי, מול כולם לא לכרוע ולא להשתחוות, זה יונק ממקור אחד. המקור הוא רחל אמנו. למה? רחל אמנו מסרה את הסימנים לאחותה, ובזה שהיא מסרה את הסימנים לאחותה, אומר, קיבל יוסף הצדיק את הכוח לעמוד בניסיון הזה של אשת פוטיפר. כך הוא כותב. הניסיון השני, כשרחל אמנו עזבה את הבית של אבא שלה, פרשת ויצא, מה היא עושה? אומרת התורה, ותגנוב רחל את התרפים. היא גנבה את התרפים. רחל אמנו גנבה את התרפים, כתוב בחז"ל בפרק דרב לזר, בפרק למדו, ואומרים חז"ל שהתרפים האלה היו עשויים מבחור ג'ינג'י, כך כתוב בחז"ל, היו שוחטים אותו, זה הלשון של חז"ל, שוחטים אדם בחור וחותכים את ראשו ושמים אותו במלח, אם בשמן, נראה לי משהו מוקפצים זה בכלל, שמן ומלח, זה נראה לי איזה משהו כזה, מורשים אותו בשמן ומלח, וכותבים שם של זהב כתוב בחז"ל, ושמים לו רוח תומה, ומניחים אותו תחת לשונו ושמים אותו בקיר ומדליקים לפניו נרות ומשתחווים לו והוא מדבר עליהם. הוא היה מדבר, משאמר התרפים דיברו אבן. לפי כך אומר הפרקי דרב לזר גנפתם רחל שלא יגידו ללבן כי ברח יעקב. התרפים האלה היו מודיעים, זה כמו מה שנקרא שעון הדובר, אני יודע, ווייז. אומר לך, תפנה ימינה, תפנה שמאלה, זה היה בדיוק התרפים האלה, הם דיברו כל על מה, אמרו, המזג אוויר היה מחר ככה, ומחתיים ככה, זה היה התרפים. אז היא גנבה את התת של הזהב הזה, את הראש שהשאירה לו, התאבה את זה, ולקה וישבה את זה על התרפים. אומר הספר שמן המור, זה הכוח שלו. הכוח של מרדכי לעמוד מכולם, אתה יודע למה? כי רחל אמנו גנבה את התרפים האלה, היא נתנה לו כוח להתמודד מול כולם.
אף אחד לא לקח את התרפים. יעקב אינו היה שם בבית, לא לקח תרפים. רחל אינו הייתה בבית, אף אחד לא לקח. לא ראובן ולא שמעון ולא לוי, אף אחד לא התחיל עם לבן. היחידה שסחבה לו את התרפים, אמר, אני אשאיר אותו פה לעבוד עבודה זרה, כתוב בחז"ל, ואשבוק עדן סבא בקלקולי, אני אשאיר את לבן שם בבית. אפשר לחשוב שלבן הפסיק לעשות. הוא חיפש את זה ג'ינג'י אחר כדי לשחוט אותו. מה אתם חושבים, היה לו בעיה גדולה? קראתי פעם באיזה ספר, אני לא זוכר איזה ספר קראתי זה, שעשיו אף פעם לא בא לבית לבן. הייתה לו שם אישה. אמרו, הגדול לגדולה והקטן לקטנה. נו, אז יש לו שם אישה, לאה שייכת לו, למה הוא לא בא לקחת אותה? למה? הוא פחד, כי הוא גם חור וגם ג'ינג'י. הוא אמר, אני יושן שם הלילה, למחרת אני זיכרונו לברכה, זה מה שעוד חסר לי. לא רוצה ללכת לשם, שישאר שם עם לאה, אני אמצא לי בעזרת השם שידוכים הגונים בעיר מגוריי, לא צריך ללכת עד לשם. הוא פחד, פחד מה? הסבא הגדול הזה פחד מהמחשף הזה לבן, הסבא קדישה שלנו. בקיצור, זה מה שהיה. אומר הספר שמן המור, זה שרחל גנבה את התרפים, התמודדה מול כולם, מול עבודה זרה, נתנה כוח למרדכי להתמודד מול כולם ולא להשתחוות לאמן. אחד הבעברים שם אומר דבר פלא. כתוב בחז"ל במדרש תנחומא פרשת מקץ. פרשת מקץ, לאחר שהאחים הסבו אצל יוסף הצדיק וגמרו את הסעודה אצל יוסף הצדיק, מצווה יוסף את מנשה לקחת את הגביע שלו ולשים את הגביע באמתחת בנימין, ואת גביעי גביע הכסף תשים באמתחת בנימין. יפה מאוד. ברגע שהם יוצאים לא הרחיקו לצאת מן העיר, ויוסף אומר יוסף למנשה, קום רדוף אחרי אנשים ויסקתם ותגיד להם, למה שילמתם רעת תחת טובה? מגיע מנשה, אומר, למה שילמתם? מה קרה? אתם גנבתם את... אנחנו גנבנו את הגביע? יש לנו קל וחומר. אין כסף אשר מצאנו בפי המתכותינו, השיבונו אליך, אנחנו גנבים? מה קרה לך? אנחנו אנשים ישרים. יפה מאוד. קל וחומר חלש, זה לא קל וחומר. זה קל וחומר למה שנקרא לאנשים תמימים. כי בדרך כלל כולם יודעים שגנבים זה הדרך שלהם. אתה לוקחים 1,000 שקל במחזירים, לוקחים 2,000 שקל מחזירים, אחרי זה 100,000 שקל משאירים אותך. זה הטכניקה. יש להם קל וחומר, כן, מה החזרתם? החזרתם 100 שקל, מה אתם עושים סיפור? מ-100 שקל, גביע שווה כמה מיליוני דולרים, זה הרי תוכנת פקסוס. אתה יודע בדיוק מה נעשה אצל כל אחד בתוכנה הזאת, נו, למה שלא יגנוב אותה, מה קרה לך? זה חגיגה שלמה דבר כזה, ודאי שיגנוב אותה. מה כתוב בחז"ל? שהתחיל, אחרי שהתחילו לבדוק, כתוב בגדול לכן ובקטון קילה וימצא הגביע באמתחת בנימין. מה עשו השבטים? כתוב בחז"ל, נתנו לבנימין מכות על הכתפיים שלו וכינו אותו בכינוי גנבה ברדה גנבתה, גנב בן גנבת. רבותיי, פחד אלוקים, לכנות את רחל אמנו בשם גנבת? איך אפשר להוציא כזה משפט מהפה? גנב בן גנבת? לכנות את רחל אמנו בשם גנבת? איך אפשר לכנות דבר כזה? אתם יודעים מה זה רחל אמנו? אם אתם זוכרים מהשיעור שלם שנתנו שרחל היא רגל רביעי במרכבה, יש לנו מושג, הגאון מבילנה אומר שהקדוש ברוך הוא ממתין לגאולה, אתם יודעים איפה הוא ממתין? בקבר רחל. כך אומר, ואותו גאון מבילנה אומר לא ללכת לקברים. הוא אומר שהשכינה ממתנת, השכינה ממתנת באוהלה של רחל אמנו, שם השכינה נמצאת. רבותיי, לחנות אותה בשם גנבת? ראיתי פעם אחד המפרשים שם בפרשת וייצא, אומר חס וחלילה, השבטים לא כינו את זה ככינוי גנאי. התורה כותבת בתורה שרחל גנבה את התרפים. למה היא גנבה את התרפים? כי רחל אמנו הייתה קנאית של אבוי דזורי. שהיא ראתה שאבא שלה עובד תרפים, היא אמרה, מה, אני משאירה אותם אבוי דזורי? אני אשאיר אותם הקלקול? לכן היא לקחה את התרפים. אומרים השבטים הקדושים, אתה גנב בן גנבת לא בשלילה, בחיוב. מה זה בחיוב? כמו שאימא שלך כל כך דאגה שהסבא לבן התנתק מעבודה זרה, אתה רואה את מה? הוא רואה את יוסף עומד עם הגביע, אומר, סליחה, מי זה ראובן? אומר, אני, בבקשה, שב פה. מי זה שמעון? אומר, שב פה. אני שומע שאתה פעם הפכת עיר שלמה. עשית בלגן, הרגת, אומר, בוא לוי, אתה, אני שומע שגם אתה הפכת איתו ביחד, שב פה. אתה רואה גביע, הם לא חשבו שזה יוסף, מיד הם אומרים, שמע, אולי זה תרפים. למה זה תרפים? כי התרפים היו אומרים מי אכל, מי הלך, מי הלך, מי חזר, מי ברח, מי... יודעים הכל. אמר בנימין, זה כמו התרפים שאימא שלי גנבה. זה אותו סוג של תרפים. אומרים, לכן הוא נקרא גנב בן גנבת, לא מבחינת גנאי, אלא מה? מבחינת שבח. כמו שאימא שלך גנבה את התרפים, כדי שהוא לא יעבוד עבודה זרה, גם אתה גונב את התרפים. בשביל מה? כדי ש...
יוסף לא יעבוד עבודה זרה, לכן כינו אותו בכינוי הזה. אומר שמן המור, הכוח של מרדכי לעמוד מול כולם ולא להשתחוות, מאיפה הוא יונק את זה? הוא יונק את זה מרחל אמנו. אלה הדברים. בא הספר חקרי לב ושואל שאלה יפה, שואל החקרי לב, אומר תגיד, כתוב, אמר מרדכי, אני נכד של בנימין, בנימין לא השתחווה. שואל הספר חקרי לב שאלה מאוד יפה, הרב איימן בספר שלו אומר שאלה מאוד יפה, אומר אני לא מבין, בנימין לא השתחווה כי הוא היה שם ולא השתחווה? בנימין לא השתחווה כי הוא לא היה שם. אז מה אתה אומר אני לא השתחוויתי? אילי היית שם ביחד עם 11 אחים שלך, היית שם ביחד עם 11 אחים, היית משתחווה או לא? היית משתחווה איתם? היית עומד ביחד עם אמא שלך, בנימין, יוסף ורחל, היית משתחווה? אם יעקב אבא שלך השתחווה, ולאה עם ששת ילדיה השתחוו, ורחל עם יוסף השתחוו, אתה גם היית משתחווה. אז מה אתה אומר אני לא השתחוויתי? למעשה לא השתחווית כי לא היית שם, במקרה לא היית שם, אז מה אתה אומר אני לא השתחוויתי? אם היית שם היית משתחווה ביחד עם כולם, אז מה ראיה? מה אתה מביא משם ראיה? כך שואל הספר חקרי לב. הוא אומר תשובה יפהפייה. אומר הספר חקרי לב, זה נכון שאם הוא היה שם ביחד עם יעקב הוא היה משתחווה, אין ספק. אבל חזל הקדושים מלמדים אותנו במדרש ופרשת השבוע, תכף נראה, מדרש ויקרו, פרש ג', כתוב בפרשת וישלח, בשעה שיעקב אבינו חזר מבית חרן בדרכו לירושלים לבית אל, ויאמר לו אלוקים שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי מישראל יהיה שמך, ויקרא שמו ישראל. דבר אחד. פסוק הבא, ויאמר לאלוקים, אני כל שקי, פרה ורבה, גוי וקהל גויים יהיו ממך. אומר רש"י, גוי זה בנימין, וקהל גויים זה מנשה ואפרים, שעתידים לצאת מיוסף, ומה? הם נמצאים במניין השבטים. מה כתוב כאן? הקדוש ברוך הוא שינה את שמו של יעקב אבינו לישראל. אמנם זה כבר נעשה קודם במלחמת המלאך, מה שהוא אמר לו, מעכשיו יקראו לך ישראל כי שרית עם אלוקים ואנשים בתוכל, אבל אומר עכשיו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו אני קורא לך ישראל. מה ההבדל בין ישראל ליעקב? אומר הספר חקרי לב פשוט מאוד, יעקב זה שם של שפלות, ישראל זה שם של שררה, כי שרית עם אלוקים ואנשים, שררה, מלכות, זה השם ישראל. רבותיי, יש הבדל מהותי בין יעקב לבין ישראל. יעקב זה שפלות, ישראל זה גבורה, זה המידה שלו. אומר יעקב אבינו, אומר לקדוש ברוך הוא, אתה אמור להיקרא עכשיו ישראל, מעכשיו הפכת לסטטוס חדש, ישראל זה לשון של שררה ושלטון. יעקב משתחווה לעשיו, ישראל לא משתחווה לעשיו. יש כאן מהות חדשה, יש לנו שם אחד שנקרא יעקב שהשתחווה בפני עשיו, ביחד עם הילדים שלו. בנימין נולד כבר עם שם חדש, הוא נולד כשאבא שלו נקרא כבר בשם ישראל. אומר מרדכי, אני לא נולדתי תחת שם יעקב. אם הייתי נולד תחת שם יעקב, הייתי משתחווה, נולדתי תחת שם חדש. מה השם שלי עכשיו? ישראל. ישראל לא משתחווה. אומר הספר יקרי לב, בוא תראה, פסוק. מזמור חבד בתהילים, המזמור שאמרה אסתר המלכה, לפני שנכנסה, לפני אחשוורוש, מצווה לומר אותו, בתענית אסתר, בליל פורים, בפורים, זה המזמור שצריך לומר אותו, כל השערים פתוחים בימי הפורים הבא לנו לטובה. כתוב במזמור, מזמור חבד בתהילים. אומרת אסתר המלכה לפני שנכנסת אחשוורוש, הצילה מחרב נפשי מיד, כלב יחידתי, הושיעני מפי אריה, מקרני רעמים, מניתני, אספרה שמך לאחי בתוך קהל הללך, יראה השם הללוהו. ותראו כאן את הפסוק הבא, כל זרע יעקב כבדוהו וגורו ממנו כל זרע ישראל. שואל המדרש רבה, פרשת שבוע, פרשה ויקרא רבה, פרשה ג', מי זה זרע יעקב ומי זה גורו זרע ישראל? למי קוראים יעקב ומי קוראים ישראל? אומר המדרש רבה, זרע יעקב כבדוהו אלו 11 שבטים, וגורו כל זרע ישראל זה בנימין שבא באחרונה. שמעתם את החלוקה? 11 שבטים נקראים בשם זרע יעקב, בנימין קוראים לו זרע ישראל. אם הוא נקרא זרע ישראל, המעלה שלי מעלה עליונה, אילו הייתי שם תחת שם של בן שנולד לישראל, לא הייתי משתחווה. מתי אני משתחווה? כשאני בן של יעקב. יעקב השתחווה, כי זה לשון של שפלות. עקב, זה לשון של שפלות.
הלשון של ישראל לשון שרה, לשון גדולה. ישראל לא משתחווה. אומר מרדכי, אני לא משתחווה. למה אני לא משתחווה? אתה יודע למה? כי אני בבנימין. בנימין נולד ליעקב שכבר קראו לו שם ישראל. ישראל לא משתחווה. יעקב משתחווה, ישראל לא משתחווה. אלה הדברים שאומר הספר יקרי לב. רבותיי, אלה הדברים. אני רוצה רק לעמוד על שאלה פשוטה ולסכם אותה בעזרת השם. ובשיעור בלי נדר, ביום רביעי, נרחיב קצת אולי, קצת להיכנס לתוך העומק של הדברים בסייעת הדשמיה. רבותיי, חז"ל הקדושים שואלים, למה התגרה מרדכי בהמן? למה הוא התגרה? מרדכי יכל לשבת בבית וללמוד, יש אפשרות ללכת לבית הכנסת וללמוד. למה הוא צריך ללכת אחריו לכל מקום ולהתגרות בו? לשון המהר"ל באור חדש, אומר המהר"ל, אף שהיה יכול מרדכי ללך בדרך אחרת. הוא הולך ברחוב רבי עקיבא, תלך אתה ברחוב מימון. למה אתה צריך להיפגש איתו? פשוט לא היה פוגע באמן, ולא יחוס אמן, היה מרדכי הולך נגד אמן, על דעת זה, שמה? שלא יחה ולא ישתחווה. תגידו, ראיתם את אמן? אומר, כן, הוא ברחוב רבי טרפון. יאללה, רץ אחריו, אומר לו, נא, אני לא משתחווה. איפה הלך עכשיו? נכנס לרחוב הגרמר, נא, אני לא, בשביל מה? שפה ברחוב מימון, שבא בית הכנסת של חוכה שלם סופר, מה אתה רץ אחריו כל הזמן? מרדכי אומר, היה רץ ומתגרה בו. אומר, בשביל מה? למה הוא רץ אחריו? היה לו לסלק את עצמו מן שער המלך, ולא לסכן את עצמו ואת כל ישראל להתגרות ברשע. כך שואל המהר"ל באור חדש. רבותיי, לפלא, זה מדרש. המדרש שואל את זה, פרשת ויחי, שואל המדרש. תנחומא, פרשת ויחי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי לכם שתהיו מטמינים עצמכם ותתנו מקום לשעה. אתם רואים אחד שהשעה משחקת לו, הוא עולה לגדולה, תן לו מה, עכשיו תתחבר, כמו שנאמר. חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. אתה רואה ברוך השם העולה לגדולה, אל תרקוד לו מול העיניים שלו, עזוב, תן לו בקשה, השעה משחקת לו. והמדרש מביא רשימה שלמה. בין הרשימות שחז"ל מביאים, אומרים חז"ל, מרדכי עמד נגד השעה. היה לו להחניף לרשע, ולפי שעמד נגד המן הרשע כמעט ישראל קלים מן העולם. אומר המדרש, כמעט הושמדו עם ישראל בגללו. למה אתה עושה את זה? תחבא באיזה מקום, תשב שם, אל תלך. אומר, מה אכפת לך המן? מי שמשתחווה, אמרנו את השיטה, שמי שמשתחווה משום פחד אסור, אבל מי שעשה את זה לא נהנה, שהוא פחד. אף אחד לא מאמין שאמן הוא עבודה זרה. עשה את זה, אסור לעשות את זה, אבל פטור, אומרת הגמרא. יפה מאוד. למה אתה צריך להתגרות בו? אומר המדרש, דוד המלך, שאול עלה לגדולה, מה עשה? ברח ממנו. אבשלום, הלכו ועשו לו חגיגה, המליכו אותו, ברח ממנו. משה רבינו, מה כתוב? ויברח משה מפני פרעה. יעקב ברח מפני עשיו, כך נאמר בפסוק בספר הושע. ויברח יעקב, שדה ארם, למה צריך להתגרות בו? ככה שואל המדרש עצמו, וכך שואל המהר"ל, מה מונח כאן? טוב, רבותיי, כמובן שיש כאן דברים עמוקים מאוד, אבל מה שנאמר, ניקח דבר על קצה המזלג, ויש לנו כאן דבר נפלא. ידוע לכולם, וכבר דיברנו על זה פעם שיעור, שיש עניין להתחפש בפורים. כך כתוב בהלכה, יש עניין להתחפש בפורים. למה צריך להתחפש בפורים? מה מונח בתחפושת לפורים? יש המון פירוצים. נתנו על זה פעם שיעור שלם על תחפושות לפני שנים. אחד הסיבות שהם מתחפשים, זה כדי לומר לנו שבמגילת אסתר, כל מה שאתה רואה זה לא הפרצופים האמיתיים. מרדכי זה לא מרדכי, והמן זה לא המן, ואסתר זאת לא אסתר. כל הפרצופים שאתה רואה שם, בקיצור, כולם מופיעים שם בשמות שונים ופרשופים שונים, והכל מה שנקרא, זה פרשופים, כמו שאתה רואה מישהו בא עם תחפושת של, אני יודע, של זאב, אומר, מה הוא זאב? אומר, זה זאב, הוא אומר, תראה, קוראים לו שלמה בכלל, לא זאב ולא דובי, קוראים לו שלמה. נגמר הסיפור. אתה מסתכל על פירושים, על מה שיש לך, זה בכלל לא הפרשופים, המן זה לא המן, ומרדכי זה, יש מגילה יפה מהתחלה ועד הסוף, אבל מה שנקרא, ואנוכי אסתר אסתיר, צריכים להוריד את האסתר ולראות מה שנקרא, אפילו באסתורה שבתוך האסתורה, מי נמצא בתוך מאחורי המסך. כמובן שאנחנו דברים פשוטים, קוראים את המגילה, ויש אמן, ויש ליברמן, הכל יש ברוך השם, הכל נכון. אבל צריך לדעת שיש כל דבר, יש לו מה שנקרא מאחורי המסך. מה יש מאחורי המסך הזה? ברוך השם, ספרים שלמים שיהיה בדברי רבותינו, מה יש בזה? כמובן שאני לא הולך עכשיו להביא את כולם, אבל לפחות אני ארים מסך מאחד. אחד, פירוש אחד, מקורו ברבי משה זקוטה, מופיע בבני סוסחור, מופיע בחידו במדבר קדמות. הרבה מפרשים הולכים בקו הזה, וניקח אותו ממש בקצרה.
בעזרת השם אי אפשר להרחיב יתר על המידה, אבל מה שנקרא בקצרה ממש. בני עדות אשכנז וספרד גומרים את המגילה, מקפלים אותה חזרה להתחלה, ברוך השם, ואז מברכים ברכה. הרב את ריבנו, והדן את דיננו, והנוקם את נקמתנו, והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו, והנפרע לנו מצרינו, ברוך אתה השם, הנפרע לעמו ישראל, מכל צריהם, מקל המושיע. בני עדות המזרח מוסיפים איזה ארבע שורות נוספות, ברוך המן, ארור מרדכי, איזה משהו קצר כזה, ארבע שורות, ואחרי זה, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. אצל האשכנזים, יש להם שיר שלם, ברוך השם, אשר איני עצת גויים, ואחרי זה ממשיך הלאה, בהמשך שלו, בקום עלינו אדם רשע, זה מסודר לפי סדר האלף בית, פיוט ככה די ארוך, ודרך הלאה הספרדים אומרים חלק מזה בשבת זכור, בשבת זכור יש להם, יש להם מכמוך זה נקרא, לא? אז זהו, זה שמה כזה ארוך, זה שמה הרבה קטעים משותפים. טוב, אז זה בשבת. אצל האשכנזים אומרים את זה אחרי המגילה, אשר איני, זה מוכל לפי א' בית, אשר איני זה א', ואחרי זה בקום עלינו, באות, באות שין, מתחיל ככה. שושנת יעקב, צהלה ושמחה. בירותם יחד, חלת מרדכי, יפה מאוד. מה המשך? אחרי זה אתה אומר, תשועתם, היית לנצח, זה עטף, ותקוותם בכל דור בדור. להודיע שכל קובעך לא יבושו ולא יקצקו הרצח, כל החוסים בך, יפה מאוד. ברוב המקומות, פותחים בשיר, שושנת יעקב, עושים עצב מה שנקרא, כולם שרים, ברוך השם, בליל פורים זה על קיבה ריקה, ושרים ברוך השם, שושנת יעקב, אחרי יום שלם בלי צום, בדרך לעוגת גבינה, ברוך השם, כולם בשמחה של שושנת יעקב. רבותיי, הפייטנים לא חיברו סתם כי חיפשו שמות, אמרו למה לא שושנת אברהם, למה לא נרקיס שלמה, למה דווקא שושנת יעקב? מה אמרת שושנת יעקב? מה רע אם היה כתוב רקפות יצחק? למה לא? מה לא מסתדר לך? שושנת יעקב לא מסתדר, נכון ששין ביוד זה שי, ורקפות יצחק זה רי, זה לא מסתדר כל כך. מה זה? אתה אומר מה הפסחה, הכל בסדר, תזרום, יש עוגת גבינה, תזרום אחי. רבותיי, זה פיוט של רבותינו, צריך ללמוד אותם, הם לא חיפשו חרוזים, זה לא אחד שחרוזים אומר לך חלון וילון מלפפון אווירון. זה הכל פה צריך לדעת, כל מילה מה שהם אומרים, מה מונח כאן? טוב, הרוקח שואל, מי זה שושנה? איך הגיע שושנה לפרויקט הזה? שושנה יעקב? מי זאת שושנה? גומרים מגילה, אין פעם אחת שושנה. איך הגיע שושנה? איך הגיע יעקב לפרויקט הזה? מי זה שושנה ויעקב שנכנסו לפרויקט? אומר הרוקח, שושנה זאת אסתר. אסתר שושנה? איך הגיע לזה? אומר פשוט מאוד. שושנה בגימטריה 661. אסתר בגימטריה 661. אז הוא לקח את האסתר ונתן לתואר של שושנה. יפה מאוד, כשושנה בנחוכים. התיאור של כנסת ישראל זה כשושנה בנחוכים. אסתר המלכה, הגימטריה של אסתר זה 661, ומנה גם הגימטריה של, של, של שושנה גם כ-661. יפה מאוד. מי זה יעקב? יעקב זה מרדכי. מרדכי? אמר לו, מה אמרת? יעקב מרדכי? איך הגיע מרדכי? טוב, כדי להבין את זה בוא ניכנס לתוך סוגיה ונסביר את זה בסייעתא דשמיא. רבותיי, יעקב אבינו חולם בפרשת ויצא את חלום הסולם, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אומרים חז"ל, איזה מלאכים עולים ויורדים? אומרים חז"ל בפרקי דרב לזר, אומרים במדרש רבה, ראה שר מלכות בבל עולה 70 שלבים בסולם ויורד, ראה שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. אמר לו, מה? זה לא יורד? אמר, לא, זה אני מוריד אותו. שנאמר, משם הורידך נאום השם. יפה מאוד. רבותיי, יעקב אבינו, מכל מה שהוא ראה, שם תפילה מרוכזת על דבר אחד. ריבונו של עולם, תציל את הילדים שלי מהמן הרשע. זאת התפילה שלו. הוא ממקד תפילה על דבר אחד, ריבונו של עולם, הילדים שלי. עומדים לעבור דבר נורא, יעמוד אדם אחד, המן הרשע, שרוצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, טף ונשים ביום אחד ושתלם לבוז, ויעקב הבינו, דבר אחד הוא מבקש, ריבונו של עולם תציל את הילדים שלי. איפה זה מופיע? אני מקריא לכם מה כתוב בחידו בנחל קדומים. הוא קם מהשינה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. אומר החידו במדבר נחל קדומים, אעזובך
עד אשר אם עשיתי סופי תיבות מרדכי. לפי שביקש מרדכי, ביקש שמו יעקב, בבקשה, יבוא אחד רשע, קוראים לו אמן, בבקשה ממך ריבונו של עולם, אנא תשמור. אומרים חזל במדרש רבה, על המקום שאומרים חזל, עד שהיו ישראל רואים לכליה בימי המן, אילולה שנשמחה דעתן על דלת הזקן. הזקן הכוונה ליעקב אבינו, הוא הזקן הזה, התפלל עליהם, במפגש הזה, שהקדוש ברוך הוא הראה לו את מראות הנבואה, במפגש הזה עם יעקב אבינו, שהוא נפגש עם עשיו, על מה הייתה כל תפילתו של יעקב אבינו, על מה הוא ביקש? על דבר אחד, ריבונו של עולם, תשמור על הילדים שלי, לא מאנטיוכוס, הוא לא ביקש גם לא מנבוכדנצר, הבקשה שלו הייתה אחת, בבקשה ריבונו של עולם, תשמור על הילדים שלי מאמן הרשע. איפה אנחנו רואים את זה עוד? פרשת וישלח יעקב אבינו חוזר כבר מחרן. הוא חוזר מחרן, הזכרנו בשבוע שעבר, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, למה? כי במקלי עברתי את הירדן הזה, מקל, מה זה מקל? ראשי תיבות מעולם קיווינו לך, קשור ליעקב אבינו. מה הוא מבקש? אומרת התורה, מבקש יעקב אבינו, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. שואל בעל הטורים במקום, מה זה הצילני נא מיד אחי? אומר בעל הטורים, הצילני נא מיד ראשי תיבות המן. הצילני נא מיד ראשי תיבות המן. כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויקני הם על בנים. מי, איפה יבוא ויקני הם על בנים? למה הכוונה? שנאמר טף ונשים ביום אחד הוא של אדם לבוז. על מה הוא מבקש? פן יבוא המן הרשע הנכד של עשיו הזה בן עמדת האגגי. יבוא הנכד של עשיו וירוצה להרוג אותנו. מה? הם על בנים, ריבונו של עולם תשמור אותי. אומרים חז"ל במדרש, אומר יעקב ואומר, הצילני נא מיד. אמר יעקב אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כתבת בתורה אותו ואת בנו, לא תשחטו ביום אחד. אז מה אתה רוצה טף ונשים ביום אחד? כתבת בתורה, לא תיקח האם על הבנים, והוא רוצה לקחת טף ונשים ביום אחד. עומד יעקב אבינו ומבקש מהקדוש ברוך הוא על המן הרשע, זה הייתה בקשה שלו, אז זה הוא עומד ומבקש. אומר הרוקח בפרשת וישלח, תמצא בתורה כשיעקב אבינו הלך לישון, הוא חיכה למלחמה עם עשיו. אומרת התורה, וילן שם בלילה, כותב הרוקח, וילן שם בלילה, מה זה הראשי תיבות של שלושת האותיות האלה? שלושת המילים? הכוונה להמן. וילן שם בלילה, מם, נון, היי, המן, זה מה שנאמר. אומר הרוקח ותמצא כאן בפרשת וישלח, ג' פעמים לילה. וילן שם בלילה, ויקח מן הבא בידו, ותעבור המנחה על פניו ואולן בלילה הוא במחנה, ויקם בלילה הוא ויקח את שי נשיו. ורמז ג' פעמים לילה, כותב הרוקח, כנגד אסתר המלכה, שגזרה, צאו מעלי שלושה ימים לילה ויום, גם אני ונערותיי יצאו כן. אומר הרוקח ויש רמז בפסוק השני, מה כתוב? וילן שם בלילה ויקח בידו מנחה. אומר, תראה מה כתוב בפסוק. ויקח מן הבא בידו, אומר, מן הבא בידו מנחה, מה מצאת כאן? יש לך גם כאן רמז להמן. מן הבא בידו מנחה, גם מצאת כאן רמז. מה הרמז הוא אומר? מנחה כידוע לכולם, בשעה שהמן בא לקחת את מרדכי על הסוס, מה הוא מצא? הוא מצא שמרדכי מלמד את התלמידים שלו, 22 אלף תלמידים, מה הוא מלמד אותו? הלכות קמיצה. אמר ראש המן, מה זה? אמרו לו, היום, תזיין בחודש ניסן, היום היו מקריבים עומר. אמר, עומר, ממה זה העומר הזה? אמר, עומר הזה מסעורים, ואז מרדכי הרע להם, איך עושים את הקמיצה. אמר המן, בא קומץ המנחה שלכם והכניע 10,000 כיכר כסף שלי. אומר הרוקח, זה מה שכתוב, ויקח מן הבא בידו מנחה, מנחה הכוונה למנחת העומר, שבמנחת העומר שמרדכי הציג בפני התלמידים, בזה הוא ניצח אותו. אומר הרוקח דבר נוסף, ברגע שיעקב אבינו שלח את הדורונות, מה כתוב בפסוק? ורווח תשימו בין עדר לעדר. אומר הבעל הטורים במקום, רק עוד מקום אחד כתוב רווח בכל התורה כולה, בכל התנ"ך. רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. פעמיים רווח. לומר לך, הוא אומר, שהרווח והצלה זה הרווח שתשימו בין עדר לעדר. הוא כבר צפה על רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. אומר הרוקח, עדר בגימטריה מרדכי. פירוש הדבר שבזכותו של מרדכי, בתפילות שלו, במפגש שהוא נפגש עם עשיו, שם הוא זכה כבר להתפלל על העניין הזה. רבותיי, בואו נראה עוד דבר נפלא, והגענו לקו הסיום. בפרשת ויחי, יעקב אבינו מתחזק, יעקב אבינו שכל התפילות שלו נסובו על המן.
יעקב אינו ויוגד ליוסף, והנה אביך חולה, ומגיע יוסף לבקר אותו. מה כתוב? ויתחזק ישראל, וישב על המיטה. כותב בעל הטורים, ויש על המיטה, תמצא פעמיים בכל התנך. ויתחזק ישראל וישב על המיטה, ואצל המן כתוב שהוא נופל על המיטה אשר אסתר עליה. שתי מיטה, למה הוא צריך להתחזק לשבת על המיטה? אומר ריבונו שלם, תעשה לי טובה. את המיטה שאני מתחזק, בעזרת השם, תעזור שמיכאל יבוא, יעשה תח על המן הרשע, ויזרוק אותו בתוך המיטה של אסתר, של אסתר המלכה, ובזה הוא נגמר. כך, בא לטורים, הוא אומר, למד אותך, שצדיקים אפילו שהם חולים, חלשים, מתחזקים, שנאמר בהתחזק ישראל, לא יישב על המיטה. והרשעים, אפילו מה שנקרא שהם בתוקף הם נופלים, אפילו שהם בתוקפם הם נופלים, שנאמר, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. אומר הספר מנות הלוי על הרמז הזה, יוצא שממה שבזכות יעקב אבינו נגרם להם שעמד נפל על המיטה ושם הייתה מפלתו. אומר הספר בירקה סברום בשם אחידה, למה קוראים לפורים פורים? מה תגידו תשובה? על שם הפור. אני רוצה לומר, אומר אחידה, איך קוראים למיטה בארמית? פוריה. אתה יודע מה הייתה הנפילה? הנפילה שלו, כי אסתר נפל על המיטה. הוא נפל על המיטה של אסתר, שם הייתה הנפילה שלו. על שם הנפילה, איפה הייתה הנפילה? אגם לכבוש את המלכה עם מי בבית, אין לך משהו אחר לעשות, מיד הרג אותו. פירוש דבר, בגלל מה הוא נפל? בגלל המיטה. למה הוא נפל על המיטה? בגלל ויתחזק ישראל וישב על המיטה. יוצא שהכל מאיפה נובע? הכל מיעקב אבינו. יוצא שהכוח למלחמה על המן מאיפה יוצא? מיעקב אבינו. אם ככה הבנו למה שושנת יעקב צהלה ושמחה. למה שושנת יעקב? כי כל ההצלה מהמן על מה התחיל? מאיפה? מיעקב אבינו. הצילן אינה מיד אחי מיד עשיו, הוא לא מדבר על עשיו. על מי הוא מדבר? הוא רואה עשיו ואתה רואה, הוא רואה את המן. הוא רואה מתחזק מיטה, הוא רואה את המן נופל על המיטה. הוא המחזות אחרים לגמרי. השאלה, מה פתאום יעקב אבינו? מה יעקב אבינו מסר את הנפש על העניין הזה יותר מכולם? התשובה לכך היא פשוטה. כתוב בחז"ל, המקור לזה זה הרב גלנטי, מופיע בשלה הקדוש בפרשת וישב, מופיע בחידו במדבר קדמות, מופיע בבני סוסחור, במאמרי חודש אדר, מאמר וב, עוד י' ב'. הרבה מפרשים, כולם הולכים באותו קו. רבותיי, מרדכי היהודי לא יכרע ולא ישתחווה. שואל האחרון, שואל האחרון, שואל שיחה, מהר"ל, תגיד למה הוא רץ אחריו? למה הוא לא יושב בבית? למה הוא מכניס את עם ישראל בסכנה? זו השאלה שהוא שאל. אומר המדרש תנחומה, למה הוא מולך אחריו? יש לך רשע שהשעה משחקת לו. מה אמר הנביא? אתה רואה רשע שהשעה משחקת לו, מה עושים? חבי רגע עד יעבור זעם. והוא לא, הוא רץ אחריו בכל מקום. איפה הוא נמצא? ברוב רבי עקיבא, אחריו. לא משתחווה, נע. יפה מאוד. למה אתה רץ אחריו? קנה את הישיבה שם, שב בשקט. מה אתה רץ אחריו? למה אתה מתגרה בו? ככה שואלים כולם. התשובה פשוטה מאוד, כותבים כל המפרשים, פה אחד. המקור לזה זה הגלנטי, הוא המקור לזה. כולם מביאים את זה בשמו. אבל ראיתי את זה, רבי משה זקוטה, ראיתי הרבה מביאים את זה. רבותיי, בוא נראה דבר נפלא. בפרשת וישלח, כאשר עשיו מגיע, שולח מודיעים לו, עשיו בא ב-490 שמו. ברגע שהוא רואה אותו, מה כתוב בפסוק? מה הוא עושה? הוא מכין את עצמו לדורון, תפילה, מלחמה, מכין את עצמו, ורווח תשימו בנדר ובנדר, הכל הוא עושה, הכל מוכן. כותב הארי הקדוש, וכך מופיע בספר ערכי הכינויים למרב משה זקוטה. יעקב אבינו השתחווה בפני עשיו. הגיע מרדכי הצדיק, והיה צריך לתקן את מה שעשה יעקב אבינו. שנאמר, את שרי ליעקב ומנה יבשע. כותב הארי הקדוש, כותב רבי משה זקוטה, את שרי ליעקב ומהמן יבשע. וממנה יבשע, תיקח את האותיות של ממנה, ומהמן יבשע. למה הוא מהמן יבשע? פשוט מאוד. כי יעקב אבינו אומר את התורה בשעה שעשיו הגיע, אומר את התורה, מה הוא עשה? יעקב אבינו השתחווה לפניו שבע פעמים ארצה, כך אומרת התורה, והוא עבר לפניהם, והשתחו ארצה שבע פעמים עד גשתו, עד אחיו. שואל הזוהר הקדוש, מה? יעקב אבינו משתחווה בפני עשיו? יעקב שלמה שדמותו חקוקה בכיסא הכבוד, אתה משתחווה בפני עשיו? איפה השלמות שלך? מה פתאום? אחד דיו בסיטרא דיל אחר,
ומנדסגיד לי סגיד לי לאחר, אתה משתחווה בפניו, בפני עשיו? אתה דמותך חקוקה בכיסא הכבוד? איזה מין דבר זה? אומר הזוהר הקדוש, חס וחלילה, יעקב לא השתחווה בפני עשיו. יעקבינו לא השתחווה בפני לאחר. יעקבינו שדמותה חקוקה בכיסא הכבוד, לא השתחווה בפני אף אחד. אז מה זה? אומר, אתה יודע מה זה דבר אחד. כתוב בפסוק, והוא עובר לפניהם, הוא עבר לפניהם, והשתחו ארצה שבע פעמים. אומר הזוהר, מי זה והוא? והוא זה הקדוש ברוך הוא. השכינה עברה! וברגע שהשכינה עברה, מה קרה? מיד השתתח על הרצפה. אומר הספר פניני שבח, רעיון יפה. מה כתוב בפסוק? הוא עבר לפניהם, והשתחו ארצה שבע פעמים. מה כתוב אצל השפחות? ואחר ניגשו השפחות וילדיהם, ותשתחוונה. אחרי זה ניגשה לאה וילדיה והשתחוו, ואחרי זה יוסף ורחל והשתחוו. מישהו מהם השתחווה ארצה? מה השתחוו? ארצה, לא? והשתחוו. מי היחידי שהשתחווה ארצה? אתה יודע מי השתחווה ארצה? יעקב אבינו. אומרת התורה, והוא עבר לפניהם והשתחו ארצה. מי זה הוא? מי זה הוא? הקדוש ברוך הוא נקרא הוא. מאיפה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נקרא הוא? אומר תוספות במסכת סוכה שהקדוש ברוך הוא נקרא בשם הוא, והוא כתוב אסור בזיקים. עוד מעט סוכות. אני והוא הושיענה. אני והוא הושיענה. מי זה אני והוא הושיענה? מי זה? הקדוש ברוך הוא נקרא הושיע והוא. למה? אומר שם תוספות. תקל מסכת סוכה דף ממהי. איפה מצאנו את זה? אומר רבנו בחיי, בשעה שמשה רבנו נולד, מה כתוב בתורה? ותראה אותו כי טוב הוא. מה אומר חז"ל? ראתה כי טוב הוא. ראתה שכינה אמו. איפה ראתה שכינה אמו? הוא נקרא שכינה. זה השם שלו. רבותיי, הוא זה שמו של הקדוש ברוך הוא. הוא עתנו ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. זה השם שלו. ברגע שראתה אותו בתיה בת פרעה, מה כתוב? ותראה הוא. והנה נער בוכה. מה זה? ותראה. מה זה ותראה? הוא ראתה שכינה אמו. אז הוא זה שם של הקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב. בהרבה מקומות מופיע השם הזה. לא הזמן להיכנס לזה. רבותיי, אמרנו שמה שחסר לשמו של הקדוש ברוך הוא לשלמות, מה חסר? חסר ה' וו' וא', זה הוא. זה הכוונה א' לכיסא וו' וה' לשם השם. רבותיי, זה השם. ברגע שיעקב אבינו ראה את השכינה, וכתוב והוא עבר לפניהם, הוא זה השכינה. מה עשה יעקב? השתתח ארצה. מתי משתתחים ארצה? והכהנים והעם שהיו שומעים את השם המפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה, מה הם היו עושים? קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבודם מוחל המבד. שם משתתחים ארצה. מגיע איתה מישהו משתתח ארצה? מה השפחות השתחוו ארצה? השתחוו עשו ככה, קידה פשוט מאוד, קידה קטנה, זה מה שעשו. מי השתחווה ארצה? יעקב השתחווה ארצה. למה? והוא עובר לפניהם, עבר לפניהם, זה השכינה הקדושה, שם הוא משתחווה, ולכן אצלו נאמר, השתחוו ארצה. אם ככה רבותיי נוכל להבין, אומרים כל המפרשים, אבל השבטים הקדושים לא ידעו שיעקב אבינו השתחווה בפני השכינה. מה הם רואים? יעקב אבינו משתחווה. למה הוא משתחווה? מה פתאום משתחווה? מה קרה? עשיו עובר, מה הם חושבים? השכינה עוברת, הם לא ראו את השכינה. יעקב ראה את השכינה, יעקב השלם ראה את השכינה. מה הם ראו? שאבא שלם משתחווה? הם גם כן השתחווה. היה כאן שאלה של חילול השם במראית עין. היה כאן שאלה של מראית עין. יעקב אבינו משתחווה למי? לאל אחר, לעשיו הרשע. אליו אתה משתחווה? אליו אתה מתרפס? לכן מה? היה צריך לחזור בחזרה, כותבים כל המפרשים, לתקן את זה. אז איך הוא תיקן את זה? הוא חזר לפה ורץ אחרי עשיו הרשע, הוא המן. המן חזר בחזרה, הוא עשיו הרשע, חזר לפה ואמר לכולם להשתחוות, ומגדלים אותו, ואז מה? מרדכי אומר, לא יכרע ולא ישתחווה. תוריד את הצלם, תשים את הצלם, תלבש חולצה לבנה, תלבש חולצה, תעמוד דום, מה אתה רוצה? אני אליך לא משתחווה. איפה? איפה שתלך, אני אחריך. אני רץ אחריך עכשיו לקדש שם שמיים. כל אחד שעושם עושים כהרים, אז הוא לא, נא, אתה לא יזוז. אני איפה, נא, אני לא יזוז. ככה בכל מצב ומצב, רץ אחריו בכל מקום. למה? לקדש שם שמיים, להראות שמה? אני לא אכרע ולא אשתחווה. ובזה תיקן יעקב אבינו את ההשתחוויה שהשתחווה שבע פעמים. וארבעת נשיו, שתי נשיו וארבע ועוד שתי שפחותיו, ארבעת אנשים וילדיהם, 11 ילדים. דינה לא ראתה כי דינה הייתה בארגז. כולם היו שמה. כולם ראו שהוא משתחווה, היה חילול השם. הוא השתחווה בפני השכינה, אבל הוא לא יודע שהוא השתחווה בפני שכינה. אז מה צריך לעשות?
כותבים כל המפרשים, אז צריך יעקב צריך לחזור בחזרה, להיכנס במרדכי היהודי, נכנס במרדכי היהודי, ואז מה? לא יכרע ולא ישתחווה, לא קם ולא זע ממנו. עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. מהצרה שהייתה ליעקב שהוא השתחווה לעשיו, מהמן יבשע, לא יכרע ולא ישתחווה. הולכים בני עדות אשכנז, ומסיימים את מגילת אסתר, שושנת יעקב צהלה ושמחה, לראותם יחד חלת מרדכי, אסתר המלכה, יעקב אבינו, בזכותם, יעקב אבינו תיקן את התיקון שלו, וזה התיקון של שושנת יעקב צהלה ושמחה. נכנסים בעזרת השם, בסייעת הדשמיה, אולי בדרך הרמז, אולי בדרך הדרוש, כולנו יודעים שבפורים יש ונהפוכו, ונהפוכו. מה זה נהפוכו? כמו שכתוב, והוא עבר לפניהם, הוא עבר לפניהם, הוא השתחווה בפני השכינה, בשביל זה הוא חזר, עכשיו ונהפוכו. ההוא הזה התהפך, במה הוא התהפך? שהוא לא משתחווה בפני עשיו, ועכשיו כולם יודעים שההשתחוויה הייתה לפני הוא, וזה ונהפוכו. מה זה הוא? כולנו יודעים שחסר א' לכיסא, ו-ה' ו-ו' חסר לשם השם, ובעזרת השם יהיה ונהפוכו בקרוב בימינו, שנזכה לראות בביאת גואל צדק. רבותיי, מגיע יום גדול, יום הפורים, שכל השערים נפתחים בו. כולנו צריכים לדעת שכמו שכתוב שכל הפושט יד נותנים לו, ככה גם זה מהשמיים בפורים. כל מי שפושט יד לבקש בריאות ופרנסה ונחת וילדים וכל מי שצריך, כל מה שצריך, כל אחד יכול לבקש, כל השערים פתוחים. כל אחד ואחד מאיתנו ינצל את היום הזה, ומי שירצה בעזרת השם להרבות בתפילה, לקום בשעת עלות השחר, לומר את המזמור למנצח על הילד השחר, משה אסתר המלכה, וירצו מיופן אבינו שבשמיים, שכולנו נעשה את התפילה המרכזית לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן. רק השיעור הבא...